ערב טוב לכולם, ברוך השם אנחנו בין ראש השנה ליום כיפור, 10 ימי תשובה, עוד 3 ימים מתחיל יום כיפור, אנחנו באמצע הסדרה אורחות צדיקים, וכמובן אין דבר יותר טבעי מלדבר על תשובה. הבעיה שלנו היא שבפעם שעברה, בשיעור שעבר, דיברנו על אמת ועל שקר, ויש לנו עכשיו באמצע את שער החנפנות ולשון הרע. אני מדלג על שניהם, אני אדבר על תשובה היום, ואז בעזרת השם בשיעורים הבאים נשלים את הלשון הרע ואת חניפות, מה שדילגנו. תזכרו את זה, שחסרים לנו 2 פרקים, כן? חניפות ולשון הרע, כן? ואנחנו קופצים, דילגנו על פרק 24 ו-25, ואנחנו קפצנו לפרק ה-26, יצא יפה שם השם, לדבר על תשובה. בעזרת השם, אנשים שיוכלו לצפות בדרשה הזאת מחר, יהיה להם 48 שעות להתכונן לגמר הדין, כן? לחיתום. אמר רבי יוחנן, הגמרא אומרת, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. תשובה זה לא דבר של מה בכך. עצם זה שאדם יכול לחזור בתשובה, זה נגד כל חוקי הטבע וזה נגד השכל. תכף נבין למה. מה פירוש תשובה מגיעה עד כיסא הכבוד? מה זה הכיסא הכבוד הזה? מה, להשם באמת יש כיסא כמו מלך שהוא יושב עליו עם איזה שרבית? כמובן שזה הכל במטאפורה, כמו שהרמב״ם ובגמרא גם, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בשפה שנבין. הוא אומר לנו על כיסא מלכותו, אז אנחנו מבינים, המלך ישב על כיסא מלכותו. יד השם, על הגויים, על שונאי ישראל, אז מבינים מה זה יד השם. חרון אף, אז מבינים מה זה חרון אף. לא שלהשם יש אף או יד או כיסא, או שהוא באמת יושב, או שיש לו עיניים כמו של בן אדם, עם ריסים וגבות, כן? אלא כל זה דימויים שבן אדם יבין. לקדוש ברוך הוא אין גוף, אין לו דמות הגוף, זה אחד מ-13 עיקרים של היהדות. אל מי תדמיוני ואשווה? אתם לא יכולים לדמות אותי למשהו ולהיות צודקים. כל מה שתדמיינו אותי אליו זה שקר, זה לא אמת. אי אפשר לדמיין את השם לכלום, לא לאותיות, לא לצבעים, לא לצורה, לא לאור. כל הדימויים האלה זה רק מטאפורה. במציאות, הקדוש ברוך הוא זה דבר רוחני, אין לנו שום השגה בו, אנחנו רק יודעים שהוא כל יכול, הוא יודע עתידות, הוא שולט בהכל, אין דבר נעלם מנגד עיניו, אין שכחה לפניו, כל הדברים האלה שכתובים. כן, טוב, נתקדם. מה זה עד כיסא הכבוד? יש 7 רקיעים בשמיים, 7 רקיעים בעולם הרוחני. בשמיים יש רק שמיים, חלל, זהו. מעולים, כוכבים, טסים בין הכוכבים, לא רואים שום רקיעים. אבל מבחינה רוחנית יש 7 רקיעים. העולם הזה זה עולם העשייה, עולם החומר. אבל יש מעלינו עולמות עליונים. ושם, בעולם הכי עליון, שזה 7 ביותר, כן? שם יש את כיסא הכבוד. מה שאומרים המרכבה וכיסא הכבוד וכו'. וכתוב בנביא הושע י"ד פסוק ב', שובה ישראל עד השם אלוקיך. הנביא קורא לעם ישראל לשוב עד השם. תמיד כתוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. הגמרא במסכת יומא עמוד פ"ו, הגמרא אומרת, כשעלה משה לרקיע הראשון, הוא מצא כיתות של מלאכים, ככה ברקיע הראשון. פתחו ספר תורה וקראו מעשה בראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ וכו'. מה היה ביום הראשון? קראו מה היה ביום הראשון. ראו את משה, הפסיקו בקריאה והתחילו לשבח את התורה. עלה למדור השני, מצא קבוצות של מלאכים גדולות, מתארים את מעשה יום שני. מה השם ברא יום שני? מיד ראו את משה, פסקו והתחילו לשבח את עם ישראל ואת התורה. עלה לרקיע השלישי, היו קוראים במעשה יום שלישי, פסקו והחלו לשבח את ירושלים. עלה לרביעי, היו קוראים מעשה יום רביעי, מצא הראלים, זה כבר מלאכים אחרים. מה שאנחנו אומרים בסליחות, הראלי מעלה אומרים, אדוני אדוננו. מה זה הראלים? זה סוג אחר של מלאכים. נראים אחרת, במדרגה רוחנית אחרת. קוראים מעשה יום רביעי, ופסקו והתחילו לספר בשבחו של משיח.
עלה לרקיע החמישי, מצא מחנות מחנות קוראים מעשה יום חמישי. פסקו והחלו לספר בעצבונה של גיהנום. המדור החמישי מתארים שם מה קורה לרשעים שמרדו בקדוש ברוך הוא, לא שמרו שבת, לא אכלו כשר, התנהגו כמו גויים, התחתנו עם הגויים. כל העבירות שבני אדם עושים, בעם ישראל לא עלינו, שסופם בגיהני גיהנום לא עלינו, שאדם אפילו לא מדמיין מה הולך שם, מי שילמד את מסכת גיהנום, חודש הוא לא ירדם בלילה. ושם מתארים כל מה שקורה בגיהנום, מהמדור הראשון עד המדור השביעי. במדור, זה ברקיע החמישי. עלה לרקיע השישי, הוא מצא שם מלאכים שהיו קוראים מעשה יום השישי. קוראים מה שקרה ביום שישי, בריאת האדם, בריאת חווה וכו'. ופסקו והתחילו לספר במעשה גן עדן. מתארים מה יש בגן עדן. מבחינה רוחנית, היום אנחנו לא יכולים להבין. אחד הסיבות שהגמרא לא מרחיבה את הדיבור על הגן עדן, כי בן אדם במילא לא יכול להבין, זה הכל עולם רוחני. ובעולם שלנו אנחנו לא יכולים להבין מה זה. אנחנו דבר אחד יודעים שהעונג בגן עדן, אין מילים לתאר אותו בעולם הזה. מרוב שהנשמה נהנית שם. תארו לכם פה, לפעמים יש לך הנאה כזאת, אתה בא לך לרוץ ברחובות ולצרוח מרוב כיף. או כיף רוחני, או לא יודע מה, או שהרווחת הרבה כסף, או לא יודע, או חיתנת את הילדים, או שאמרו לך שיש לך סרטן ובסוף התברר שזה טעות, או משהו שמביא לך שמחה ענקית. אתה רץ, אתה מחלק כסף לאנשים, נהיית פתאום נדיב, כל היום אתה מחייך, תאר לך איזה כיף אתה מרגיש, זה אפילו לא גרגיר של גרגיר של אחוז מההנאה בעולם הבא שהיא נצח נצחים. כתוב יפה, שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. זאת אומרת, אם ניקח את כל העונג של העולם הזה, של כל האנשים, מבריאת העולם ועד הסוף, כסף, טיולים, אוכל, נשים, כל מה שאתה רק יכול לחשוב, ותחבר את הכל ביחד, זה לא ישווה לשעה אחת של העונג של הנשמה של יהודי שומר מצוות בעולם הבא. כמה הולכים להפסיד אלה שלא שומרים מצוות, אין להם אפילו מושג מה הם עושים לעצמם. ביום שהם ישפטו, ביום הפטירה, והם יראו מה הם הפסידו, עוד לפני שהם אפילו מדברים איתם בכלל על עונש, רק הם יראו מה הם הפסידו, הם יהרגו את עצמם מרוב צער. מה זה עכשיו יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא? מה פירוש הביטוי קורת רוח? מה זה קורת רוח? מה זה? שאלתם את עצמכם מה פירוש הביטוי הזה, קורת רוח? רוח, אתם יודעים מה זה, נכון? לא מדברים על רוח ברחובות עכשיו, הוריקן. אלא רוח זה הנשמה, spirit. מה שנקרא באנגלית, spirit. הרוח, כן? עכשיו, הרוח, מה שיקרה לרוח בעולם הבא בשעה אחת, כבר עדיף על כל העולם הזה, כל האנשים, כל השנים, כל הדורות, מתחילתו ועד סופו, כל התענוגות ביחד. קורה מלשון יקרה. מה שהולך לקרות לנשמה שלך בעולם הבא, אם היית צדיק, עדיף על כל העונג שבעולם הזה. זה קורת רוח, כן? אז המלאכים ברקיע השישי מספרים על, על גן עדן, כן? בחמישי דיברו על משיח, ברביעי דיברו על משיח, בחמישי דיברו על גיהנום, בשישי מדברים על גן עדן. ובשביעי עלה לרקיע השביעי, שזה הקדוש ביותר העליון, ושם דיברו על האופנים והשרפים והגלגלים. זה כבר סוגים אחרים של מלאכים שם, עולם אחר זה מלאכים, כאילו שרים חשובים. על מה הם מדברים? הם מדברים שם, קודם כל הם מספרים את יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, זה יום השבת, כן? מדברים על שבת וכולה, ואז התחילו שראו את משה לספר בשבחה של תשובה. כמה התשובה היא משובחת בעיני השם. יותר מהכל, לאדם שעשה תשובה הוא שב מדרכו הרעה, כמו שכתוב בהושע י"ד פסוק ב', שובה ישראל עד השם אלוקיך, או שכתוב בתורה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. רואים שהתשובה היא מעל הגן עדן, מעל השכר, מעל הכל, מעל כל מה שראינו, דיברנו, התשובה זה במדור הכי עליון, ברקיע הכי עליון. הגמרא במסכת פסחים נ"ד
אמר רבי עקיבא, שבעה דברים קדמו לעולם. יש שבעה דברים שהקדוש ברוך הוא היה חייב לברוא לפני שברא את העולם. מה הם? א', תורה, ב', תשובה, ג', גן עדן, ד', גיהנום, ה', כיסא הכבוד, ו', בית המקדש, ז', שמו של משיח. משיח, גן עדן, גיהנום, כיסא הכבוד, תשובה, תורה. למה הקדוש ברוך הוא צריך לברוא את השבעה דברים האלה לפני בריאת העולם? אלא רבותיי, בעולם הזה יש חוקים. כולנו יודעים, אדם עכשיו רצח מישהו, מגיע לבית משפט, יתחיל לפקוט לשופט, תסלח לי, תמחל לי, אני מצטער, מתחרט שרצחתי, אני מבטיח לא לרצוח יותר, אני מתבייש במה שעשיתי, תן לי ללכת, יש לי ילדים בבית, שחרר אותי. השופט יגיד לו, אדוני, אתה צריך הסתכלות פסיכיאטרית. אתה באמת ציפית שעל רצח תתחנן אליי שתי דקות ואני אגיד לך, לך? אתה באמת מאמין לזה? יגידו, זה משוגע, זה מה? קחו אותו מהר לפסיכיאטר, משהו אצלו לא קשורה. והנה בתורה רואים שהדבר הזה עוזר. בן אדם עשה עבירות, חטאים, רצח, נעף, חילל שעה, עשה דברים נוראים. אם באמת הוא מתבייש ומתחרט ומבקש מחילה ובוכה וצם ביום כיפור ומקבל על עצמו לא לחזור על החטאים האלה, ומהיום והלאה הוא חי כמו יהודי צדיק לפי החוקים, הקדוש ברוך הוא מוחל לו על 30, 40, 50 שנה של עבירות. זה פלא פלאים. זה נגד חוקי הטבע, זה נגד ההיגיון האנושי. זה חוק שאין לו מקום בעולם הזה. לכן הקדוש ברוך הוא היה צריך לברוא אותו לפני שהוא ברא את העולם. הוא לא יכול להיברא במסגרת העולם. כי בעולם הזה, בבית דין של מטה, אין כזה דבר מחילה. שלם, נמחל לך. לא תשלם, אין מחילה. רק אצל הקדוש ברוך הוא יש מושג כזה שאתה כביכול כאילו יוצא מן העולם. ודנים אותך בכלל בממד אחר. לכן התשובה היא הייתה לפני. עכשיו התשובה מביאה שכר. לכן הגן עדן, שאדם שעשה תשובה, הוא מקומו בגן עדן. אז זה חלק מהתהליך, אז גם זה נברא לפני. ומי שלא עשה תשובה, גומר בגיהנום. אז זה גם כן חלק מהתהליך שקשור בתשובה. משיח, העולם יחזור למדרגתו של אדם הראשון לפני החטא. הקדוש ברוך הוא מבטל את השטן, מבטל את היצר הרע, אין יותר תאוות. אנשים לא נמשכים אחרי שטויות, כולם נדבקים בתורה, אין שום מגבלה בינך לבין השם. שום הפרעה, אין יצר הרע, אין תאוות, אין עייפות, אין רדיפת נשים, אין רדיפת ממון, אין שקר, אין כלום. אין מלחמות בעולם, החיות חיות בהרמוניה, בשלום, לא יותר, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא לא ידברו עוד מלחמה, כמו היום, כל שני וחמישי יש איזה איום חדש על פצצת אטום, ומדברים על זה חופשי חופשי, על אטום, על למחוק, מדינות, ואין על זה כבר בושה בכלל. שכחו כבר מירושימה, מנגסקי, גם שכחו מהשואה כבר, מדברים כבר שלא הייתה שואה, מכחישים, כבר הנאצים עלו חזרה בגרמניה עכשיו לשלטון, קיבלו 12%. מדינה ענקית כמו גרמניה, אתם יודעים מה זה 12%? מדובר כאן על מיליונים רבים של נאצים שהצביעו בעד הנאצים בגרמניה, זה לא פשוט. שהנאצים ייכנסו לשלטון. אמנם מרקל עדיין זכתה, אבל היא כבר לא, אין לה יד חופשית. שותפים שלה בממשלה, יש לה עוד שני שותפים. ושותף השלישי בחשיבותו זה הנאצים. והנאצים כבר הודיעו היום, צריך לבדוק בלגיטימציה של מדינת ישראל. כבר, עוד לא נבחרו, לא עברה שעה, ישר נאום נגד ישראל. בינתיים הם אומרים שליהודים אין מה לדאוג. אבל כולנו יודעים שאם החתול יגיד שלעכבר אין מה לדאוג, איך אומרים? כבדהו וחשדהו, כן? בכל אופן התקדם. אז כל הדברים האלה, כיוון שהעולם נברא בשביל האדם, גם התורה, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה ולפי התורה הוא ברא את העולם. הסתכל באורייתא וברא אלמא. לא הפוך. לא הקדוש ברוך הוא ברא עולם ועכשיו כתב לנו תורה. איזה תורה הייתה לפני בריאת העולם? תרי"ג מצוות. מה עם סיפור יציאת מצרים? לא היה כתוב בתורה. מה עם משה רבנו? לא היה כתוב בתורה. אברהם אבינו? לא היה כתוב. בריאת העולם? לא היה כתוב. מה כן היה כתוב? תרי"ג מצוות. עכשיו שהקדוש ברוך הוא
נתן לנו את התורה, הוא הוסיף על זה את כל ההיסטוריה. איך יעקב ירד למצרים, ואיך יצאנו משם עם שלם, ואיך המצרים טבעו בים, ומתן תורה. עד פרשת יתרו, משה קיבל. מפרשת יתרו עד הסוף, עד וזאת הברכה, שזה סוף ספר דברים, משה כתב בתשלומים. כל כמה חודשים, כמה שנים, הוא הוסיף קטע לתורה. אחרי שהראו המאורעות, השם הכניס את משה לאוהל מועד, אמר תכתוב עוד קטע, עוד קטע, עוד קטע, עד שביום האחרון לחייו הוא סיים את התורה. והוא כתב 12 ספרי תורה ונתן אחד לכל שבט, בדרך נס כמובן, כי אי אפשר לגמור 12 ספרי תורה גם ב10 שנים. והוא גמר את זה ביום אחד, הוא נתן להם את זה, והוא שם אחד, עותק 13 בארון הברית, כדי שאם יהיה ספק או טעויות, ידעו מה המקור. וככה התורה התחילה להתפשט, והיום יש אלפים רבים של תורות בכל העולם, וברוך השם כולם אותה תורה, וכל זה, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, בתרי"ג מצוות, ולפי זה הוא ברא את העולם. זאת אומרת, כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך. למה? לעולם לא נדע. זה רק השם יודע למה. זה סודות עצומים. בעולם הבא נבין, בעולם הזה אנחנו לא מבינים. כולם חושבים, למה יש לך הורים? למה צריך לכבד אותם? כי הם גידלו אותך, הכילו אותך, לא נכון. גם אם ההורים שלך שמו אותך בפנימיה, מטעם הממשלה, לא בזבזו עליך דקה, לא סובלים אותך. הורים שלך סתם, אני יודע, איזה זוג נרקומנים זרוקים ברחובות. לא עשו בשבילך כלום. עדיין, אם יום אחד הם באים, אתה צריך לכבד אותם. למה? לא מגיע להם כבוד. זרקו אותי ככה להנחות. אלא רואים מכאן שהתורה אומרת, שבגלל שכתוב בתורה כבד את אביך ואת אמך, אז הקדוש ברוך הוא עשה לך הורים. הבנתם? בגלל זה, ובגלל שכתוב בתורה פרו ורבו, אז הקדוש ברוך הוא עשה שגבר ואישה יביאו ילדים לעולם, ויגדלו אותם, והארץ תתמלא, וזכרים ונקבות יתרבו. כל זה בגלל שככה היה כתוב בתורה. אם לא היה מצוות פרו ורבו, לא היה ילודה, לא היה יחסי מין, לא היה את כל הדברים שיש היום. כל זה יש בגלל שיש מצווה ראשונה בתורה, פרו ורבו, תתרבו. איך תתרבו? השם החליט שיש זכר ויש נקבה והם ככה מביאים עוד נשמות לעולם. כל הסיבה שזה ככה זה בגלל שזה היה כתוב בתורה. למה זה היה כתוב בתורה? ככה השם רצה. למה השם רצה? לעולם לא נבין. אנחנו לא יודעים דעת עליון. לא יודעים. משה ידע. שלמה המלך ידע, בלעם ידע, כתוב בלעם יודע דעת עליון. היו כמה בודדים שידעו סודות. אנחנו לא נבין בעולם הזה למה. ככה השם רצה. דבר אחד אנחנו יודעים שזה מה שחייבים לעשות. לטובתנו, למען יטב לך. אתה לא עושה להשם טובה. כל מה שאנחנו שומרים זה למעננו. כל המצוות למעננו. השכר הוא למעננו. הכל למעננו. שומעים? אז מה רואים מכאן? שכיוון שיש שכר ועונש בתורה והאדם עושה עכשיו עבירה וכתוב עליה עונש מוות, למשל מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש האם ישראל. אדם מחלל שבת לא קורה לו כלום. איך זה יכול להיות? התורה תורת אמת או לא? זו תורה של בורא עולם. בורא עולם הוא לא שקרן, כן? זה לא איזה פוליטיקאי. לכן יש כזה מושג שנקרא תשובה שנברא לפני העולם. מה התשובה אומרת? אני לא הורג אותך מיד, אני גם לא לוקח לך את הכסף מיד, אני גם לא שולח לך מחלה מיד, לפעמים אני מחכה 50 שנה עד שזה קורה. התאונה לא מגיעה מיד, עוד 50 שנה. לפעמים אני אפילו לא מעניש אותך בעולם הזה, להפך, אני נותן לך הרבה בעולם הזה כדי להעביד אותך מעולם הבא. כתוב מפורש בסוף פרשת ויתחנן, משלם לרשע אל פניו להעבידו, לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו להעבידו. ככה לכמה מצוות שעשית בעולם הזה, עושר, בתים, אישה, ילדים, בריאות, כל מה שחלמת עליו, ואין לי איתך שום עניין בעולם הבא, אני לא מכניס אותך במחיצתי, אתה נחרט לנצח נצחים, תהנה 30-40 שנה, אין שום בעיה, בעולם הבא הכניסה בפניך סגורה. יש מציאות כזאת, ויש כאלה שהשם עוד לא מחק אותם, אבל הוא מחכה להם. למה הוא לא מעניש אותם מיד? כיוון שהוא מחכה, אולי יחזרו בתשובה. ויום אחד הם חוזרים בתשובה, וכל העונשים שהיו עומדים עכשיו תלויים נגדם, הכל מתבטל. למה? הם עשו תשובה אמיתית. זה הכוח של תשובה, שיש נגדך גזר דין כל שנה בראש השנה, והקדוש ברוך הוא לא מיישם אותו עדיין.
הוא ממתין לך וממתין לך וממתין לך וממתין עד שהקדשת את השאה. זוכרים? דיברנו על זה. מה זה הקדיש את השאה? כל בן אדם יש לו מחל בשמיים, והמחל הזה, כל עבירה שהוא עושה, הוא מתמלא, עולה, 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 עולה. ברגע שהעבירות מגיעות לפי המחל, הן אמורות להישפך החוצה, אבל אין לאן. איך שהן מגיעות ל-100%, הבן אדם הזה מסתלק מן העולם, הוא לא יכול להישאר כאן עוד שנייה. אבל מה? אם כל הרע שכל עבירה ממלאת את המחל וזמנך הולך ומתקצר, יש גם דברים שמורידים את מפלס העבירות. למשל, נתת צדקה, זה מוריד את המפלס. התפללת, ביקשת סליחה, התביישת בעבירות, זה מוריד את המפלס. אתה צם ביום כיפור, עושה תשובה, מתחרט, מבקש מחילה מאנשים שפגעת בהם, זה מוריד את המפלס. אתה לומד תורה, מתאמץ, מוסר נפש, זה מוריד את המפלס. אתה עושה חסדים, עוזר לאנשים, מחזיר יהודים בתשובה, זה מוריד לך את המפלס, זה נותן לך יותר אורך רוח. יש לקדוש ברוך הוא יותר סבלנות בשבילך, למה? כשהשטן מקטרג עליך, יש לקדוש ברוך הוא מה לענות. נכון שהיהודי הזה לא צדיק, נכון שהוא מדבר לשון הרע, נכון שהוא קמצן, נכון שהוא עצבני, נכון שהוא עצלן, נכון שהוא לא לומד מספיק תורה, נכון שהוא מתנהג לפעמים כמו גוי, הכל נכון, כל מה שהשטן אומר הוא נכון, השטן לא שקרן, זה מלאך. אבל בוא נראה את הצד השני. הוא עוזר לאנשים, נותן להם כסף, תורם, הוא מעודד אנשים לבוא לשיעורי תורה, מחלק דיסקים, תומך בדיסקים, עושה כל מיני דברים אחרים שהם כנגד. לכן הקדוש ברוך הוא יכול לבקש בשבילו עוד כמה שנים של חיים. כתוב צדקה תציל ממוות. מה פירוש? יש נגד הבן אדם כבר גזר דין מוות חתום וסגור מראש השנה. ראש השנה הקדוש ברוך הוא כתב אותו בספר המוות. מיד בתאריך כך וכך הוא צריך להסתלק מהעולם. נגיד חודש אחרי ראש השנה. בין ראש השנה לתאריך שהוא היה צריך למות, מישהו בא אליו וזה מסכן, יש לי איזה ילדה לחתן, היא יתומה מאימא, אין לי כסף, אני אדם עני, יש לי הרבה ילדים, אתה עשיר, תעזור לי, אל תדאג, אני מסדר לך את כל החתונה. כמה אתה צריך? 20,000 דולר. בסדר, הכל עליי. בסדר גמור, תגיד לי איפה לשלוח את הצ'ק וזה. עשה ליתומה הזאת חסד, חיתן אותה, לא יודע, שם אותה באיזה דירה, הביא לה קצת רהיטים. קיצור, עשה מכל הלב, יכול להיות גם חילוני. מיד התבטלה הגזרה לעת עתה. לא שנמחלו לו אבונותיו, לעת עתה הוא קיבל עוד אקסטנשן, עוד הערכה. לא מיישמים בו את הדין, הקדוש ברוך הוא קורא למלאך המוות, תחזיר את הפתקה. לא נוגעים בו בינתיים, נראה איך זה מתפתח. בדרך כלל מצווה גוררת מצווה. אם אתה עושה מצווה גדולה, הקדוש ברוך הוא מיד מזמן לך עוד מצווה. פתאום בא איזה אחד, בוא תניח תפילין, פתאום בא אחד, אומר לך, יש איזה דרשן טוב, תבוא איתי לשיעור. לא תכננת בכלל לך לשיעור, סך הכל עזרת לאיזה קלה יתומה. מיד הקדוש ברוך הוא פותח לך פתח, כי פתחת אתה את הפתח ראשון, כתוב פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. תעשה את הצעד הראשון לקראתי, תראה כמה אני אפתח לך. ואז פתאום מזמינים אותך לשיעור, ופתאום אתה מקבל דיסק, ואתה שומע 30 שעות, ואתה מתחזק, ופתאום הפסקת עם העבירות. כל זה דבר מוליך לדבר. מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה, לא עלינו. לכן השבעה דברים האלה היו חייבים להיוורות לפני בריאת העולם. ועוד צריכים לדעת, עוד דבר שצריכים לדעת, כתוב בנביא עובדיה. מי זה היה הנביא עובדיה? גר צדק, הוא נולד גוי, והתגייר, חזר בתשובה, נהיה צדיק, תלמיד חכם ונהיה נביא. שרתה עליו נבואה. אתם רואים שאין שום אפליה אצל הקדוש ברוך הוא. יכול להיות גוי, אין שום בעיה, זה לא משנה מאיזה עם באת. חזרת בתשובה, התגיירת, אתה שומר מצוות, אתה יכול גם להיות נביא, תלמיד חכם, רב גדול. הגמרא מלאה בדוגמאות, שמעיה ואבטליון היו גדולי הדור והם היו גרים, רבי מאיר בן גרים, רבי עקיבא בן גרים, עוד הרבה, כן? רבי יהושע בן תורתא, שהוא חזר בתשובה בגלל השור שלו, שהשור לא רצה לעבוד בשבת, הוא למד מזה מוסר והוא נהיה גר צדק. יש הרבה דוגמאות. אז מה אנחנו רואים? שהנביא עובדיה כתב לנו נבואה, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את ארסיו.
והייתה להשם המלוכה, והיה להשם המלך, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. זה פסוק מאוד מאוד חשוב. מה זה ועלו מושיעים? המשיח. הקדוש ברוך הוא שולח אותו להושיע. בהר ציון, עם ישראל בירושלים, לשפוט את הר עשיו. כל הכנסיות, כל המקומות של העבודה זרה, הכל ייעלם ברגע. לא יישאר מהם זכר. הקדוש ברוך הוא כתוב, יש ברכה, ברוך מאבד עבודה זרה מעולמו. לא יישאר מכל המקדשים האלה, הכנסייה הארמנית, הכנסייה היוונית, הכנסייה הזאת, הכנסייה הזאת. שום דבר לא יישאר מהם. למה? כל עבודה זרה זה נגד השם. כל אלה שגזלו את אדמותיהם של עם ישראל, כל הקדוש ברוך הוא עושה להם משפט, ביום שיבוא המשיח. והייתה להשם המלוכה, סוף סוף המלוכה היא רק של השם, לא של ראש הממשלה ולא של הצבא ולא של טראמפ ולא של אובמה ולא של כל הליצנים למיניהם. המלוכה תהיה רק של השם. והיה השם למלך על כל הארץ, על כל העולם, כל כדור הארץ. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, לא יהיה עוד השם, לא יהיה אלילים, לא יהיה יושקה, לא יהיה סן אוף גד, לא יהיה מוחמד, לא יהיה כל השטויות האלה, לא יהיה. אלא יהיה השם אחד ושמו אחד. למה כתוב דווקא לשפוט את הר עשיו? מה עם ישמעאל? ישמעאל יש לו סוף אחר, גם על ישמעאל כתוב. אבל על עשיו, כי עשיו המציאו לקדוש ברוך הוא בן. איך הם אומרים באנגלית? The Father, the Son and the Holy Spirit. חילקו את זה לשלוש מחלקות. וכתוב שזה שיתוף, זה עבודה זרה. ומי אמר את הנבואה הזאת? בן עשיו לשעבר, עובדיה. אחד שהתגייר מתוכם, שעזב אותם, שהבין את השקר שלהם, כמו אלפי גרים שזכינו לקרב, ברוך השם, בדור הזה. והוא אמר להם, לעולם, יום אחד השם ישפוט אתכם, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. טוב, נתקדם הלאה. אם יאמר אדם, זה כמעט כולם דרך אגב, אמתין עד שיהיה פנוי, עד שארוויח די סיפוקי. אני צעיר, יש לי אוניברסיטה לגמור, שאני אסיים בגיל 28, ואני אהיה דוקטור, ואני אעבוד כמה שנים, ואני אשלם את החובות, וכל זה, אז יום אחד אני אבוא לשיעורי תורה. כרגע, כבוד הרב, זה ממש לא בתוכנית שלי. אני צריך תואר ראשון ותואר שני, ואני גם מתחתן, ואז יהיה לי אישה, והיא תוכל לטפל בילדים, אז יהיה לי אולי זמן, אולי תטפל בביזנס. כל מיני דמיונות, כן? הנה, תרדות העולם אינם פוסקות לעולם. יום אחד מנוחה לא תהיה לך. עד שאתה אומר, היום אני נח, ישן קצת במיטה, ינוח, טלפון, בעיה, צרות, חברת חשמל, אשתך, פנצ'ר, מישהו נכנס לך באוטו, איבדת את המחשב, מתקשרים אליך, יש לך עכשיו זה, זה פועל מהמפעל, מתקשר, המכונה נתקעה. הקדוש ברוך הוא מספר, סדר לך כל רגע תרדה חדשה. אין, העולם הזה לא פיקניק, אנשים לא מבינים. אדם לעמל יולד, פסוק מפורש. לא באת לכאן לקייטנה, כן? כמו שאמרו חז"ל, במסכת אבות פרק ב' משנה ד', אל תאמר לכשאפנה אשנה. מה זה לכשאפנה? שיהיה לי פנאי, שיהיה לי זמן. אשנה. מה זה שונה? שונה תורה, שונה הלכות, כן? שמה לא תיפנה. תהיה בטוח, חביבי. אם אתה חושב, היום אני אעשה עבירות, אעשה מה שבא לי, לא ילמד תורה, יתעלם מהדת, יום אחד אני אהיה צדיק, כי אני הרי יודע את האמת. שמעתי דרשות, קיבלתי דיסקים. יום אחד אני אהיה צדיק, כבוד הרב, אבל לא עכשיו. זה לא בתוכנית עכשיו, אני צריך להיכנס לאוניברסיטה, וזה איך אני ידעתי שם, וזה וכו', כן? כל מיני סיפורים. הקדוש ברוך הוא ידאג שלא תתפנה. אף פעם הוא לא ייתן לך ללמוד. כל פעם שתרצה, מטרד חדש. אם יהיה לך את הכוחות בכל זאת להבין שהזמן עוזל ותתגבר על הכל, תוכל ללמוד. אין, זה לא סגור בפניך. אבל יהיה לך קשה מאוד. לכן אם לא תלמד עכשיו שאתה שומע את הדברים האלה, יכול להיות שעוד חודש כבר לא תוכל. הרבה הסתלקו מן העולם. הרבה אמרו, אני בגיל 70 אלמד, אני אפרוש. 10 שנים אני אשב בישיבה, אני אעשה תשובה, והנה אני אכנס לגן עדן, מה יש? לא הגיעו לגיל 70, גם לא ל-50. הרבה כאלה, כן? אם יאחר את תשובתו עד שיכניס הון, תמיד יחמוד ויחשוף ממון יותר. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. יש לו 100, רוצה 200. יש לו 200, רוצה 400. יש לו 400, רוצה 800.
כמה שהוא מתעשר יותר, נהיה לו יותר תאווה לממון. הוא יותר רעב. כי בהתחלה הכל היה בקטן. הוא מתאווה למאה. מה זה מאה? סך הכל התאווה שלי שיתנו לי מאה. אני זוכר שבאתי לאמריקה, אז אני גרתי אצל אח של חבר של אבא שלי. הסכים לקבל אותי. הייתי בן 21 אחרי צבא. הגעתי לכאן, הוא אסף אותי מהשדה תעופה, לקח אותי לבית פרטי שהוא גר שם עם אשתו האמריקאית, בשכונה שנקראת גרייטנק. גרתי אצלו קרוב לשלושה חודשים. אני רציתי כבר ללכת אחרי חודשיים, הוא אמר לי, תשאר, מה אתה ממהר? לא היה לו ילדים, שימם לו. אני חוזר, אני בא מהעבודה וכו'. אז כביכול, כאילו, משעמם לו, אז טוב לו שאני אבוא. אז אני זוכר שפעם אחת הם לקחו אותי לאחות של אשתו. אשתו אמריקאית אשכנזיה. והיא לקחה אותי לאחותה, שהיא גם כן אמריקאית אשכנזיה, שנשואה הייתה לאדם אמריקאי יהודי אשכנזי, קוראים לו יוג'ין. יהודי. אמריקאי. אני היום בדיעבד, אני יודע שמסכנים הם היו כמו גויים האנשים האלה. אבל שהוא ראה אותי, שאני ישראלי בן 21 ואין לי כלום, והם בדיוק סיפרו לו שרק התחלתי לעבוד והגעתי ואני אחרי צבא, הוא רק הכיר אותי. הייתי שם שעה, סך הכל ישבתי שם. גם האנגלית שלי לא הייתה מי יודע מה. כשבאתי לצאת, הוא קרא לי רגע לחדר בשקט, נתן לי $100. זה היה סכום עצום בשבילי. זה לא נתפס. אני באתי לכאן עם $700, והכסף כבר נאכל לאט לאט. עד שמצאתי עבודה, ועד שזה, וחלק דברים שהייתי צריך לקנות. אבל לא נשאר לי, זה היה בשבילי כמו שזכיתי בלוטו. כן, סתם, הוא ריחם עליי, הוא ראה שאני בחור צעיר, הוא הבין שאין לי כלום, באתי לאמריקה לחפש עבודה וכו'. אז הוא קרא לי, נתן לי $100, אז בשבילי זה היה הכל. עכשיו, אם היום אחרי 20 וכמה שנים, אני אגיד לכם כמה שנים עברו, 26 שנים עבר מאז, לא יותר, 28 שנה. בינתיים נפטר כבר, ואשתו נפטרה. בקיצור, אז אם היום הוא היה קורא לי לחדר ונותן לי $100, הייתי אומר לו, תודה רבה, אוקיי, אני בסדר, אני לא צריך. לא הייתי מסכים לקחת ממנו. אבל אז במצבי זה היה, איך אומרים, להיות או לחדול. תראו איך הקדוש ברוך הוא דואג לבן אדם אפילו, אפילו שהוא רחוק ממנו, הוא לא מעריך, הוא כפוי טובה, הוא לא מבין איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, הוא בא מהארץ, הוא בכלל לא שומר מצוות. אפילו לאחד כזה הקדוש ברוך הוא דואג. תראו מה זה רחמים של השם. אנחנו, אחד שונא אותנו, אחד מדבר נגדנו, אחד יורק לנו בפנים. אחר כך הוא צריך עזרה, נרוץ לעזור לו? זה צריך גדלות אדירה. למה אתה לא רץ לעזור לו? הוא תקוע בגשם עכשיו עם פנצ'ר. רק אתמול הוא ירק עליי, נתן לי ביתה, מה עכשיו אני אלך לעזור לו? נכון? מיד בן אדם, אבל הקדוש ברוך הוא עושה את זה למיליארדים של אנשים. זה משתחווה לפסל, זה החילוני מחלל שבת, זה עכשיו רצח לפני דקה. ולמחרת מי נותן לרוצח חמצן? ומי נותן לו אוכל? ומי עוזר לו עוד שנה לקנות אוטו? לרוצח, לנואף, לפדופיל, למחלל שבת, לשקרן, לגנב. תחשבו מה הולך פה, לנאצי, להודי שמשתחווה לאלילים, או שמשתחווה לפרה. לכל אלה שמכיסים את השם, כל רגע ורגע הוא דואג להם. יש גדלות יותר גדולה מזאת? תחשבו רגע. אנחנו פעם אחת לא היינו יכולים לעמוד בכזה ניסיון. עזוב מיליארדים של פעמים בשנייה. כמה השם עושה למען האדם, אלא שיש גם, איך אומרים, איליה וקוץ בה. בסופו של דבר חייבים לשלם על העבירות. אלא אם כן, חזרת בתשובה. אז מהם הסיבות שאסור להתמאמה וצריכים לחזור מיד בתשובה ולא מחר ולא עוד שנה? קודם כל, היום קצר והמלאכה מרובה, החיים קצרים והזמן אף. כשיאחר לתקן את נפשו, ככל שהוא יזדקן יותר, היצר הולך ומתגבר. נהיה לו כבר אישה, ילדים, אשתו אומרת לו, אני לא הכרתי אותך דתי, אני מצטערת. אם אתה תחזור בתשובה, אני רוצה גט. אני לא רוצה להישאר איתך. אתה גם לא תראה את הילדים. אני על גופתי המתה אתן לך לקחת את הילדים בשבת. מה פתאום? אני רוצה ללכת איתם לים, להורים שלי. מכירים את זה, כן? עכשיו שהוא כבר רוצה, הוא נקרא בין הקדוש ברוך הוא והאמת לבין אשתו והילדים. קשה לו כבר. וגם אם הוא נהיה בן 60-70, כבר הרגלים כבר. עכשיו, איך הוא ישנה 50-60 שנה של הרגלים?
כבר רובוט, גמרנו. קשה לו, עכשיו תגיד לו, תבוא כל בוקר לתפילה. קשה לבן אדם להשתנות. כמה שיותר עתיק בעבירות, ככה יותר קשה לו. לא יוכל לתאר את עצמו, כי הוא כבר הורגל בעבירות. נעשו לו כאתר, כדרך חיים. סיבה נוספת, אולי הוא ימות בטרם עת. איזו התקפת טרור, איזו דקירה, איזו תאונת דרכים, איזו מחלה פתאום, איזה התקף לב. לא יהיה לו זמן לחזור בתשובה, פתאום ברגע. זה קורה לאלפים כל שנה, אלפים. פתאום נפטרים, בלי תוכנית. יוצאים לעבודה ולא חוזרים. הולכים לישון ולא קמים. עולים על אוטובוס ומתפוצצים. חסר? לכן, אתה לא יכול לדעת אם בכלל תהיה. אז מה אתה מתכנן תוכניות בעתיד? אני אחזור בתשובה. ועוד, שהוא יחזור בתשובה בגיל זקנה או בגיל שהוא מבוגר, הוא לא יזכור בכלל את העבירות שעשה. לך עכשיו תגיד, אתה זוכר שהיית בן 17, היה לך חברה גויה? מה? מי זוכר כזה דבר? אני כבר 40 שנה, אני כבר פה חי בארץ, התחתנתי וילדים, מי זוכר? מזכירים לו את זה עכשיו. אבל אם לא יזכירו לו, הוא לא יכול לבקש על זה מכילה ביום שהוא יחזור בתשובה. הוא עכשיו בן 60, זה היה שהוא היה בן 17. זה היה בכלל בימים שבכלל הוא לא זוכר אותם בכלל. ועכשיו אתה בא אליו, אומר לו, תעשה תשובה על כל העבירות שלך. איך הוא יעשה תשובה אם הוא לא זוכר את העבירות? לכן שהוא צעיר, הוא זוכר את העבירות. הוא רק כמה שנים אחרי בר מצווה. הסיבה השביעית, שהאדם יהיה זקן, כבר לא יהיה לו תאוות נשים. גיל 60, 70, כבר הוא, איך אומרים בארץ, חטייר. קושי הולך, יש לו מקל, הילד שלו מרים אותו מהכיסא. אין לו עכשיו את הראש ללכת עם נשים, כבר הוא שבע, זקן. בקושי קם, בקושי רואה. זה לא מה שהיה. התאוות שהיו לו לפני 20, 30, 40 שנה התמעטו לאפס כמעט. אפילו יש לו אישה, הוא בקושי מקיים את היחסים, שניהם כבר זקנים. עכשיו אם הוא חוזר בתשובה, זה נפלא, אבל השכר הוא הרבה יותר קטן. כשאתה בן 20, והבחורות הצעירות ככה, איך אומרים, מסביבך בכל מקום, ואתה מסדר את השערות ומעגיל, ושם קרמים בשערות, מסתכל על עצמך, מאוהב בעצמך, כן? לפני שאתה יוצא מהבית, אתה חי בדמיונות, שאתה איזה שחקן בהוליווד, כל הדמיונות של כל הישראלים וכל הגויים. אז יש לך יצר רע חזק, פתאום נופל עליך איזה רב מעצבן, נותן לך איזה דיסק, לא, לא, עזוב, אני בסדר, לא, לא, תשמע, תעשה טוב, תשמע, שם את זה באוטו, שומע איזה חצי שעה, איך אומרים, קיבלת חרב ללב, הרג אותך. פתאום הבנת שכל החיים שלך זה שקר ובלוף, וכולך חי בתאוות, וכולך בחושך, ואתה אפילו לא יודע שאתה בחושך. פתאום הבנת שאין מסכן יותר ממך. אתה חולה ואתה אפילו לא יודע שאתה חולה במחלה אנושה. את הנשמה שלך חולה. ואתה חס וחלילה מועד לאבד את חיי הנצח כל רגע. ברגע שתסתלק מן העולם, הנשמה שלך עבודה. פתאום הבנת את זה. עכשיו אתה צריך להתגבר על התאווה שלך לחברה שלך ולביזנס שבשבת ולכל המועדונים ו... זה לא קל. האם עכשיו אתה חוזר בתשובה כמו ברוך השם עשרות אלפי בחורים ובחורות בארץ שהתחזקו וויתרו על ההבל? שכרך ענק בשמיים, בעולם הזה ובעולם הבא. אין מילים לתאר את שכרך. הרמב״ם כותב, הרי זה בעל תשובה גמור, אחד שיש לו תאווה לחברה שלו והוא לא נוגע בגלל שהוא חזר בתשובה, הוא שומר נגיעה, אין דבר יותר מעל מזה, אין. אבל שהוא כבר בן 70, אומר עכשיו, כבוד הרב, אני ברוך השם כבר לא יעשה עבירות עם נשים. תגיד לו, הרב, תגיד תודה שאתה הולך, מזל יש את המקל, מה עכשיו נשים? מילא יש לו תאווה לגנוב, גם בגיל 70, מי שגנב אוהב לגנוב גם בגיל 70. אז יש לו, זה כבר לא קשור לגיל. יש תאוות שזה לא קשור לגיל, אוכל לא קשר, גם בני 70 אוהבים. זה לא עובר עם השנים, אבל יש תאוות שהן עוברות עם השנים. לכן שתחזור בתשובה בגיל 60-70, שכבר אין לך תאוות נשים, שכרך הרבה יותר קטן. אם היית עושה לפני 30 שנה, השכר היה פי אלף, אולי פי מיליון, לא יודעים, זה רק השם יודע כמה, אבל הרבה יותר. כי כגודל המאמץ, כך גודל השכר. איפה זה כתוב? לפום צערה אגרה. לפי הצער, ככה השכר. לכן נתתי לכם עכשיו 7 סיבות
למה כדאי לחזור בתשובה מיד ולא לחכות לגיל מאוחר? עכשיו יש שבעה דברים שאם אדם לא ידע אותם, התשובה שלו לעולם לא יכולה להיות מושלמת. מהם שבעת הדברים? א', הוא צריך לדעת את מעשיו ויקירם את כולם. ואדם שלא מורגל לקיים מצוות מנעוריו וכל חייו עשה עבירות, הוא לא יודע עכשיו על מה הוא צריך לחזור בתשובה. אין לו מושג, הוא לא יודע מה חמור, מה לא חמור, הוא לא לומד תורה, הוא לא יודע כמה זה חמור אם הייתה לו פעם אחת גויה, ועכשיו פעם אחת הייתה לו חברה ישראלית, והוא הלך פעם עם איזו אישה נשואה, הוא לא מבין מה גודל החורבן וכמה עונש מחכה לו. אז כיוון שהוא לא מבין בכלל שזה עבירה, איך הוא יחזור על זה בתשובה? אז זה בעיה, לכן אדם חייב ללמוד מהם העבירות, חייב ללמוד תורה, יש לי דיסק, תרי"ג מצוות. חובה לכל יהודי לשמוע את זה לפחות פעם אחת, להבין. אף על פי שרוב העבירות והמצוות שם הן לא נוגעות היום לימינו, כי אין בית מקדש, ואתה לא בבית דין, ואתה לא דיין, ואתה לא עד, ואתה לא בוס, ואתה לא שוחד, ואתה לא אישה, ואישה היא לא גבר וכו'. זאת אומרת, אחרי שמצמצמים את מה שלא נוגע לך, אולי 60 מצוות יש לך, בערך, שהן יומיומיות או שבועיות או זהו. אבל אתה צריך לדעת אותם. איסורים, כל האיסורים של הקראת, כל הזה, אתה צריך לדעת, חילולי שבת, מה מותר, מה אסור, למת את מלאכות האסורות בשבת, אוכל כשר, לא כשר, בשר בחלב, תולעים, צריכים לדעת את הדברים האלה, יש לכל דבר מחיר. וכן אתה צריך לדעת. מה עוד אתה צריך לדעת? יש אנשים, הם אומרים, כבוד הרב, שואלים אותו, תגיד, אתה בעל תשובה? לא חס וחלילה, אני דתי מלידה. אבל באמת כל בן אדם הוא בעל תשובה. אפילו מי שנולד דתי, נולדת לרב, אתה בעל תשובה. כי אם עשית עבירה, אתה צריך עליה תשובה. עשית תשובה, נהיית בעל תשובה. ואין צדיק שלא יחטא. ולא רק זה גם, רבותיי. צריכים לדעת עוד משהו. יש אנשים חושבים, תראה, אני כבוד הרב, אני דתי. אני לא איזה חילוני כמו אלה שאתה מדבר איתם. אני... הוא לא יודע, הוא חושב שבשביל להיות בעל תשובה צריך ללכת עם אישה נשואה, או לחלל שבת, או להיות חילוני, ואז לחזור שוב בתשובה. משהו קיצוני. הוא לא מבין שעל כל עבירה קטנה צריך לחזור בתשובה. יש לכאורה עבירות קטנות. הוא לא הולך להתפלל, הנה, במניין. צריך לעשות על זה תשובה. לפעמים הוא לא מקפיד מספיק בין חלב לבשר. צריך לעשות על זה תשובה. זה לא צריך להיות רשע גדול, כן? מספיק שאתה עושה עבירות פה ושם, כבר אתה צריך לעשות על זה תשובה, והרבה אנשים לא מבינים את זה, ולכן הם לא חוזרים בתשובה. אפילו שאתה נותן צדקה לאנשים לא הגונים, צריך לעשות על זה תשובה. אסור לתת לכל אחד צדקה. ולא רק זה, גם שאתה נותן, אתה צריך בסבר פנים יפות. אסור לך להוריד את העני, לזרוק לו מילים. כן? אתה כבר בא, נותן לזה תלמיד ישיבה כסף, אסור לך להגיד לו למה אתה לא הולך לעבוד. בשביל מה אתה לומד? תעזוב, לך תעבוד, אז לא תצטרך נדבות. כל מיני מילים כאלה שאנשים מדברים. בקיצור, רבותיי, יש הרבה. מה עוד צריך לדעת? אם אדם לא ידע איזה עבירות הוא עבר, האם הוא יוכל לתקן אותם? הרי כתוב בתהילים נון א' פסוקי, כי פשעי אני ידע, וחטאתי נגדי תמיד. דוד המלך. כל רגע ורגע אם עשיתי אבון, הוא עומד לי מול העיניים, אני לא מתעלם ממנו. אולי אפילו הוא ניהל רשימות. יש אנשים מנהלים רשימות. היום פגמתי בזה וזה. הם עושים על זה תשובה. וידוי לפני שהם הולכים לישון, וידוי על המיטה, וידוי בתפילה. צריך גם לדעת שאין שום רע מהשם. כל מה שקרה לך זה לטובתך. נכון שאתה גרמת לזה, שעכשיו מאנישים אותך, אבל מזלך שמאנישים אותך. זה מנקה אותך מעבירות, כי בעולם הבא העונש הוא הרבה יותר חמור. אז עצם זה שהשם נתן לך סתירה פה ושם, או שהפסדת קצת כסף, או שאתה קצת חולה, או שהשידוך שלך מתעכב, או כל מיני בעיות שהילדים עושים לך, נכון שאתה יכול עכשיו להתייאש ולהגיד, החיים בזבל. אבל אם תהיה אובייקטיבי והגון ואמיתי וישר, ותסתכל על כל הטוב שהשם נתן לך, אתה רואה, אתה שומע, אתה הולך, אתה יכול לאכול, אתה מנקה את הגוף, את הפסולת, בדרך הטבע, אתה לא צריך צינורות, אתה לא, אין לך את המחלה, אתה לא צריך קימו, אתה לא חירש, יש לך שיניים, אתה, כל הדברים האלה שאנשים לוקחים אותם כמובן מאליו. יש לך אישה, היא עוזרת לך, היא מבשלת לך, היא מחבסת לך, היא מטפלת בילדים, היא מלבישה אותם, שולחת אותם לבית הספר,
עושה איתם שיעורי בית, היא עושה שבתות, כל דברים שאנשים מזלזלים בהם ולא מעריכים. אם תשים את כל הטוב על צד אחד, ואת הקצת רע שיש לך, תתבייש שבכלל אתה מתלונן. לכן תדע קודם כל לא להיות כפוי טובה, להעריך את הטוב. ועוד, השלישי, צריך החוטא לדעת שיש עונשים קשים בדינים קשים על העבירות שעשה. אם אדם לא יבין את גודל העונש, רוב הסיכויים לא יחוש לשוב. לא רץ לחזור בתשובה. למה? איזה אחד אמר לו, אל תדאג, השם רחמן, אין לך מה לפחד. מה כל התורה, מה כל העונשים, מה כל העזרות? עזוב, לא נורא, השם ימחל לך, אל תדאג. תן צ'ק, יהיה בסדר, הרי בהבטיח, אין לכם מה לדאוג, כולכם צדיקים, כל הסיפורי סבתא האלה. טוב לו, אז הוא אוכל אותם. כי הוא לא רוצה לשמוע איזה דרשן שאומר לו את האמת בפנים. הוא ילך לאלה שמלטפים אותו, ודאי, מה השאלה? אז כתוב כאן מפורש, אני לא ממציא מעצמי, אני קורא לכם מהדינים פה. צריך החוטא לדע ולהאמין מעומק הלב שיש לו גמול ועונש בדינים קשים על העבירות שעשה. ואם לא ידע זאת, לא יחוש לשוב. אבל אחרי שיבורר אצלו העונש, עכשיו שהוא למד טוב טוב מה מחכה לו, אז ישוב ויתחרט. יגיד, וואו, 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 השם ככה כועס עליי שהוא נותן לי כזה עונש? מה, מחלל שבת יש לו עונש יותר גרוע מרוצח? לא ידעתי את זה. לא ידעתי שהשם כל כך כועס על מחלל שבת. אני 20 שנה מחלל שבת, ולא הרגשתי שהשם כל כך כועס עליי ומקפיד עליי. רק עכשיו הבנתי שהוא כועס עליי אפילו יותר ממה שהוא כועס על רוצח. אוי לבושה, אוי לחלימה, ואוי לי מיום הדין. אז עכשיו יש לו כוחות לחזור בתשובה. וכל מי שאומר אחרת הוא פשוט מדומיין או נוחל, אחד מהשתיים. ברוב המקרים הוא סתם מדומיין, זה לא בכוונה. יש לו דמיונות, הוא חושב שהשם יוותר לבן אדם על 70 שנה של עבירות. שהצדיק והרשע יהיה להם אותו סוף, ככה הוא חושב. אבל אם היה כזה דבר, אז כל התורה שקר. אז השם חס וחלילה שקרן, אז מה עשית בזה? כל העזרות היו סתם, הכל שקר? זה חייב להיות. ויבקש מאת האל המעולל מחילה, כמו שנאמר, רבותיי, תשמעו את הפסוק הזה. תהילים קי"ט, פסוק קכ"ף, סמר מפחדך בשרי. אתם יודעים מה זה סמר? שערות ראשו של אדם תסמרנה. שיש לך צמרמורת, כל הגוף שלך חידודים חידודים, השער מזדקר, צמרמורות בכל הגוף מרוב פחד. ירד לך הלב, באמצע הלילה איזה ניידת הדליקה עליך אורות, ווי ווי. עכשיו אתה במקום של נאצים, ניו ג'רזי, קרוליינה, לא יודע מה, דיטרויט. הפחידו אותך מהשוטרים שם, באים ככה עם הראש המגולח, עם הפנסים ועם היד על האקדח, 2 בלילה, אורות ככה ועם המכשירי קשר, אתה... כל הגוף שלך רעידות, אתה עומד להתעלף. עד שזה לא קורה, אתה לא מבין מה זה. סמר מפחדך בשרי, מי אומר את זה? המושלם שבאדם, דוד המלך. תקראו תהילים, תבינו מי היה דוד המלך. סמר מפחדך בשרי, וממשפטיך יראתי. ראש השנה מגיע, משפט, יום כיפור, 10 ימי תשובה, אני רועד. למה אתה רועד, אדון דוד? יש בן אדם יותר צדיק ממך? מי עוד בעולם יושן רק 30 ביום? מי כל היום לומד תורה? מי הולך שורה ראשונה במלחמה להגן על המולדת? מי עושה, מי בודק לאנשים את הכתמים, אם הם קשרות לבעליהם, למרות שהוא מלך, בודק, כמו איזה רב פשוט בשכונה? מי עושה את הדברים שלך? ממי יצא משיח? הוא לא עשה את החשבונות האלה. אני ואני ואני. רעד. אז מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נגיד? הכמות עבירות שדוד המלך עשה כל חייו, אנחנו עושים בדקה. אם עשה אי פעם עבירה. אם. כן, מה שאם בת שבע, הגמרא אומרת, קלה אומר, דוד חטא אינו אלא טועה. יש לי הרצאה שלמה שמסבירה את כל המהלך שם. למלך, אדם, דוד המלך רעד בדין, ואנחנו עולם כמנהגו נוהג. כבוד הרב, יש משחק של ביתר, אפשר לבוא לסליחות יותר מאוחר? יש אחרי צהריים, נכון? ביתר זה מה שיציל אותך מיום הדין?
יש דברים קטנים שבהם האדם נמדד. אם אדם בא ואומר, עשרת ימי תשובה, סליחות, אני נותן צדקה, אני מקפיד, אני זה, חלב ישראל, טוב. אז הקדוש ברוך הוא רואה שבעצם אין לו שום פחד מן הדין. שחק שש בש, יושב בבר, הולך באחד בלילה לאיזה מסעדה, יושב מרביץ איזה ארוחת שחיתות, עוד יומיים הולכים לשחוט אותך ויש לך זמן לשטויות? אתה לא רועד? אדם שיש לו משפט עוד יום, יש לו עכשיו זמן לארוחת צהריים במסעדה בתל אביב? יש לו זמן לעסקים כרגיל במשרד, business as usual. עוד יומיים שופטים אותך FBI, אז יש לו תיק כזה עליך. FBI, תפסו פה אתמול איזה, לא אתמול, ערב ראש השנה, איזה ישראלית בת 36, היא צפויה ל-40 שנה מאסר. בארץ היא הייתה מקבלת מקסימום 4 שנים. עבירות של שחיתות וזיופים והונאה. יש לה שני סעיפים, ה-FBI, יש לו עליה חומר, היא נחתה פה, ערב ראש השנה, עצרו אותה. בת 36, נגמר לה החיים. אם היא תרושע בדין, גיל 76 היא רק תצא. גם אם יורידו לה התנהגות טובה, היא עדיין תהיה קרוב ל-70. שומעים? רבותיי, עכשיו היא תישב בכלא עם כל מיני חלאות אדם, חיות טרף, אנשים שמוצאים רק כללות מהפה, מרביצים, מאיימים, אונסים, פרוטקשן, חיי גיהנום פה, בתי סוהר באמריקה. אני הייתי פעמיים במעשייה או בכלא רמלה, כל האסירים מיואשים, מדוכאים, באו לפקוט לי. אם הם היו רואים כלא פה, הם היו אומרים לי, כבוד הרב, אני חותם על עוד 10 שנים פה לא להיות שם יום אחד. הם היו רואים מה הולך פה, איזה מפלצות יש פה בבתי סוהר, איזה נאצים, ואיזה אנשים מלאים בקעקועים, וכל הגוף צלקות, ו... אתה רק מסתכל עליהם, הם נותנים לך מבט, באותו לילה כבר מתכננים לרצוח אותך. ואף אחד לא מלשין, ויש להם קשרים בתוך הכלא, והם שחדים את האסירים, והם אונסים שם אנשים, ואין פה, אין אף אחד שמעיז לצייץ. אפילו מוחקים את זה מהמצלמות, כי כולם שם משוחדים. זה קרטלים של סמים, זה נאצים, זה אנשים מאוד מסוכנים. הם מחזיקים את אשתו עם סכין, עם אקדח, את מנהל הכלא, זה אנשים שקשורים למאפיות, לפשע מאורגן. אתם לא יודעים מה הולך פה. אני סיפרו לי ישראלים מסכנים שישבו פה 40 יום במאסר, 46, החיים שלהם כבר לעולם לא יהיו אותו דבר. יש להם צלקת לכל החיים, מה שהם עברו שם. מספיק שיש לך שירותים פה באמצע החדר ואין דלתות, ויושבים 50 מפלצות לידך, ואתה צריך לעשות את צרכיך מכילה מכבודכם, ו-50... 100 זוגות עיניים, 100 עיניים נועצים בך ככה, ואתה צריך לשבת עכשיו. רק ליד כולם ככה. רק זה לבד, עדיף כבר למות ולא לעבור את ההשפלה הזאת. מסכימים איתי או לא? וזה מה שקורה פה, רבותיי. אין, אנשים פה איבדו צלם אנוש. אנשים לוקחים ממך את המנה שלך, את האוכל שלך, אתה פוחד. זה נורא והיום. אני פעם הלכתי לתת דרשה בבית של איזה פרסי אחד, שחזר בתשובה הוא ואשתו. והיה להם בית מאוד נחמד. אמרתי לו, בלי עין הרע, יש לכם בית נחמד, יפה, מתאים לשיעורי תורה. סתם לתומי, רציתי לתת להם איזה מחמאה. אומרים לי, לא, כבוד הרב, זה לא הבית שלנו. אנחנו סוחרים פה. שכונה כזאת של וילות, דרך כלל לא סוחרים. אומרים לי, היה לנו בית הרבה יותר גדול והרבה יותר יפה מזה. אבל הכל הלך. ואז הבן אדם סיפר לי את הסיפור. יום אחד פרצו לו שוטרים לחנות במנהטן, 5 שוטרים שמו ספרי על הדלת, שמו שלט מבחוץ, אין כניסה, שמו ספרי מבפנים שאי אפשר יהיה לראות. שמו את כל הזהב והיהלומים בסכין, היה שם סחורה במיליוני דולרים, שהוא חייב לספקים. שמו לו אזיקים, אתה עצור על הלבנת כספים, כסף של סמים, כל מיני דברים, הלבישו לו כל מיני סעיפים. שמו אותו בבית סוהר, המסכן הזה ישב 50 שנה במעצר, עד שהתגלה שהשוטרים האלה היו שודדים, מושחתים. לא עשה שום דבר, הם שדדו אותו, השוטרים. השוטרים שדדו אותו ולקחו לו את כל מה שהיה לו. ושמו אותו בבית הסוהר, בתא עם ראש המאפיה, ג'ון גוטי, ימח שמו וזכרו. והוא סיפר לי איך הוא היה מענה אותו, איזה אדם אכזר ורע הוא היה. לא הייתי יכול לישון בזמן שהוא ער, הוא לא רוצה שאני אשן כי אני נושם, אני נוחר, הייתי צריך לסדר לו את הדברים, וככה, וכל מיני דברים של מטורף. בסוף הוא מת מסרטן.
מי יודע אם הוא לא מת רק על מה שהוא עשה למסכן הזה. מי יודע, זה חשבונות שמיים, אבל... אומר לי, מילא שמים אותי בתא עם אדם נורמלי, איזה תא שמו אותי? עם הרוצח הכי גדול, ראש המאפיה האיטלקית, זה היה... השוטרים רעדו ממנו פה. בתוך הבית סוהר הוא היה כמו בעל הבית, כולם משוחדים אצלו, כולם עושים בשבילו, מביאים לו הכל. והמסכן הזה סבל, בסוף הוא השתחרר, התנצלו בפניו ומעולם לא החזירו לו את הכסף. כל מה שהוא חסך, מיליונים של דולרים, הכל הלך. הוא הראה לי את הכתבה בעיתון, גזר את זה מהעיתון, שוטרים מושחתים. אבל הלך לו החיים, אין לו בית, אין לו עסק. עכשיו הוא עובד בשביל איזה מישהו. הבנתם מה החיים של בן אדם ברגע מתהפכים? אז לפחות הוא זכה לחזור בתשובה בזכות זה. תאר לך שזה לא היה קורה. אז הוא היה נהיה מיליארדר והיה מת מחלל שבת. מה זה שווה? איבד את חיי הנצח שלו. של כסף, מה? החמישי, צריכים לדעת, הרביעי, סליחה, שאין שכחה לפני השם. כתוב מפורש, הלא הוא כמוס עמדי חתום באוצרותיי. כל מה שאתה עושה חתום אצלי ושמור אצלי בכספת. וגם כתוב בספר איוב למד זין, פסוק זין, ביד כל אדם יחתום. מי שחושב ששכחה לעוונותיו, כל לילה הנשמה עולה לשמיים והיא חותמת על כל העבירות שעשית. אין שום שכחה. החמישי, שידע שהתשובה היא רפואה לעבירות. מי שלא מאמין ברפואה, הוא לא לוקח את הכדורים. איך תתרפא? מי שלא מאמין בכוח של התשובה, איך יעשה תשובה? השישי, כל הזמן לשקול את עונש העבירה כנגד מתיקותה. האם משתלם החצי שעה ההנאה שיהיה לי מהעבירה, לעומת השנים שאני הולך לסבול על זה? זה משתלם או לא? ואז תמיד הוא ינצל. הרי אם היה איזה גמד, שכל פעם שאתה בא לעשות עבירה הוא קופץ על השולחן, איציק, חכה רגע. עכשיו אתה הולך ליהנות שעה, איך אומרים? תהנה. המחיר על זה, 6 שנים בגיהנום, מדור שישי. אתה מוכן? בבקשה, 6 שנים באושוויץ על שעה נע. אתה מוכן? מיד היה אומר לבחורה, מכילה, אני הולך. מה, מה? באת עד לפה, מה? לא, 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 למה? גמד לחש לו באוזן. המחיר כבד, חביבי. מיד הלך, שם את המעיל, ברח משם, כל עוד נפשו בו. למה אתה צריך את הגמד? תלמד תורה כל יום, יהיה לך בעצמך דיסציפלין, יהיה לך שליטה עצמית. כל פעם שאתה עומד לעשות עבירה, הקדוש ברוך הוא יעזור לך, למה? הוא רואה שאכפת לך, שיש לך יראת שמיים. השביעי, צריך להתחזק מאוד ולסבול סבל גדול להימנע מן הרע שהורגל בו. קשה לך להפסיק עם העבירות, קשה, קשה להרגלים, לכל מה שהיית רגיל, חבר'ה חילונים, משפחה חילונית, חוף הים, כדורגל, אני יודע מה, ביזנס לא קשר, כל הדברים קשה, הלבוש, יש הרבה דברים שצריך לשנות, ולא תמיד קל, חייב להתחזק בכל הכוח, אני עושה שינוי בכל מחיר. למה? כי אחר כך אתה מתקדם קצת ואז אתה נופל. צריך להתנתק מכל הרע, להתנתק מהחברים המחללי שבת, מהחברים הנואפים, מהחברים של המועדונים, מהמסוממים, מאלה שמעשנים סמים, מאלה שימשכו אותך למקומות שאסור ליהודי לדרוך בהם, לנקות אותם מהחיים שלך. אגיד להם, רבותיי, הנה הדיסקים שאני שמעתי, הנה הספר שאני קראתי, מזל טוב, תלמדו, גם אתם תלכו בעקבותיי. אבל אני לא אדביק את עצמי בכם. יש מדרגות רבות בתשובה, זה ברור. כתוב, ערב קבסני מעווני. יש שתי דרכים לחבס את הנשמה. אחד, שאדם יחבס את עצמו, יעשה תשובה וימחל לו. ושתיים, שהשם יחבס לו את הנשמה בגיהנום, וזה כואב מאוד. למה לנו להיות טיפשים? עדיף עכשיו שאנחנו נעשה תשובה ונתקבס בעצמנו. מה הם התנאים לתשובה ובזה נסיים? איך חוזרים בתשובה? שלב ראשון, מתחרט על העבירות. הלוואי שלא הייתי עושה את זה. כל כך מצטער שעשיתי את זה, איזה טיפש אני. זה שלב ראשון. שלב שני, עזיבת החטא. אני לא נוגע בזה יותר. אני לא עושה את זה בשום מחיר. עוזב, החוטא, דרכיו הרעות. השלב השלישי, יגון.
יענח במרירות הלב, כשהוא מתפלל, כמו הרב מלכה עליו השלום, איך הוא הנענח. לא היית יכול שלא להזדעזע כשהיית מתפלל לידו. שעות, שעות, כל יום שלוש שעות. אפילו בשבת, במו עיניי ראיתי אותו. בשבת הוא היה בוכה, בתפילות, מרוב שהוא היה דבוק בהשם. אז לא מבקשים ממך להיות הרב מלכה, או אני יודע מה, או כל הגדולים הצדיקים, כן? אבל לפחות שיהיה לך, איך אומרים, שאתה מתפלל, תענח, אוי, מחילה, סליחה, אני מצטער. אפילו בלחש, לא צריך לצעוק בבכי. שהלב שלך יישבר מרוב חרטה ובושה. וגם אתה, נאום השם, שובו עדיי בכל לבבכם, בצום, בבכי ובמספד. אדם צריך להראות סימנים של צער. לא לחיות כמו טווס. קונה לו בתים, מכוניות, בגדים יקרים, טיולי, ואומר, אני חוזר בתשובה, ליבי שבור. איך אומר דוד המלך? ליבי חלל בקרבי. כן, רואים איך ליבך שבור. כל שני וחמישי חופשה חדשה, ביזנס קלאס, קוויאר, סושי, זה, מסעדה כזאת, נוסע למסעדה באיטליה, חוזר למחרת, ומה אומר? אני, אין לי רגע של מנוחה, אני כולי שבור, עושה תשובה. איזה תשובה? חי חיים של טווס. עכשיו הייתי במיאמי, איפה שהתארחתי שם, פתאום אני רואה איזה כנופיה של שישה טווסים ברחוב. לקח לי כמה שניות להבין שזה טווס, כי הם לא פתחו את הנוצות. אני שואל את המארח, מה זה, הטווסים פה מסתובבים ברחובות? אז הוא אמר לי, אני הבאתי לכאן זכר ונקבה, וברוך השם הם התרבו כבר לשכונה שלמה. כל השכונה מלאים בטווס, מלאה בטווסים. אמרתי בלב שלי, אולי הקדוש ברוך הוא רומז על כל הווילות, על המים פה, תפסיקו להיות טווסים. שומעים? כן. אז זה השלב הרביעי שאדם צריך צום, בכי ומספד. עשרת ימי תשובה, יום כיפור וכו'. ומה עוד? מי הם שני הסרסורים של העבירה? כמו שיש פרוצה, יש לה סרסור שהוא מתווך בינה לבין הקליינטים. מה מתווך בין האדם לעבירות? הלב והעיניים. העין רואה, הלב חומד, ואז הבן אדם נופל. הלב והעיניים. איך מתקנים את הלב ואת העיניים? כשאתה בוכה ואתה חוזר בתשובה, הדמעות שוטפות את כל העבירות שהעיניים עשו. וכך מהדמעות שזולגות על לחייך, ותמרח אותם על המצח, ותנקה את כל מה שכתוב לך על המצח. כי כל העבירות שאדם עשה בחייו, הן כתובות לו על המצח. גם אם הוא חוזר בתשובה שהוא מגיע לבית דין של מעלה, עדיין רואים עליו את כל העבירות. למה זה דומה? לפעמים אדם יש לו וירוס במחשב. יש לו תוכנה, היא מנקה את הווירוסים, היא מנקה את זה ואת זה וזה, ואז פתאום יש איזה אחד או שניים, שאומנם היא נקטה אותם, אבל הם עדיין שם. דהוי. הוא מנסה למחוק את זה, אי אפשר למחוק את זה, זה לא נותן. אז הוא מתלבט, זה מחק, לא מחק, יש עוד את הווירוס, יש חלק ממנו. תכלה זה מחק, אבל אי אפשר להוציא את זה מהדף. זה עדיין שם. אותו דבר פה, אתה הגעת לשמיים צדיק, אבל כולם רואים שהיית בועל נידה, שהיית גנב גדול, שהיית מחלל שבת. זה בושה נוראית בעולם האמת. איך מנקים את זה שבוכים בתשובה ביום כיפור, מורחים את זה על המצח, זה מתקן את העיניים ואת המצח. ומה עם הלב? וידוי, מקים על הלב. חטאתי, אביתי, פשעתי וכו'. כתוב, רבותיי, פלגי מים ירדו עיניי, אל לא שמרו תורתך. פלגי מים, ניאגרה, מפלים של דמעות ירדו לי מהעיניים, כותב דוד המלך בתהילים. והשם הכניס את זה לתנ"ך, סימן שזה אמת. על מה? הוא לא אמר על זה שלא שמרתי אני תורה, אני שומר הכל, מה השאלה? אני שומר את כל המצוות. הלא שמרו אחרים תורתך, כואב לי לראות את בניך ובנותיך, שהם לא שומעים בקולך וחיים כמו גויים. על זה הוא בכה יום ולילה. היום אנשים לא אכפת להם, אומרים להם תן קצת כסף לדיסקים, כן, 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 כבוד הרב, שאני אגיע הביתה, אני אשלח לך בכרטיס אשראי, וזה אחד למאה מקיים את דבריו. גם זה לא בטוח. כן, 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 זה וזה, אם אתם רוצים, אני נמצא פה עכשיו, כן, כן, לא, לא, בסדר, כבוד הרב, שנגיע הביתה, אין לנו מזומן, תירוצים, סיפורים, הם חושבים שהם עובדים על הרב, זה בינם לבין השם. יום אחד השם יגיד להם, תגיד, לא אכפת לך מהבנים שלי?
רק לרב צריך להיות אכפת להציל את החילונים? ומה עם חיים כל הכסף שעשיתם ונתתי לכם מיליונים? קצת לא תפרישו להציל נשמות של ילדים אבודים? לא תצילו ילדים שעומדים לחתן עם גויות? לא תצילו מסוממים שאם לא תכניס אותם לישיבה עוד מעט הם ייכנסו להירואין וימותו? רק השבוע מתו פה שניים. כל שבוע מתים ילדים פה. בחור ובחורה, לא הגיעו לגיל 25 אפילו. הנה, תבקשו מדינה, יתראה לכם את התמונות. מתים פה מסמים כל שבוע. אפשר היה להציל את הילדים האלה, אם היינו זוכים להחזיר אותם בתשובה, הם לא היו מתים מסמים. היו מכניסים אותם לישיבה בגיל צעיר. בישיבה לא מזריקים אירועים. הבנתם? ועוד דברים אחרים שאנשים עושים, הפלות, מכניסים גויות להיריון, מסתבכים, בתי משפט, מזונות, בתי סוהר. לא צריך לספר לכם מה אני עובר יום יום, ממה אני שומע. החמישי, אדם חייב להיות מודאג מאבונותיו. מה שכתוב שאסור לדאוג, זה על פרנסה, על דברים כאלה. אבל על העבירות חייבים לדאוג כל הזמן. כבוד הרב, זה מלחיץ. קשה לחיות בלחץ. קשה לי לחיות ככה בלחץ. מי אמר שבאת פה לפיקניק? מה, באת לפה לבית הבראה? מה, אתה בחוף הים? אני לא מבין. אתה בחופשה? מה זה מלחיץ? התורה מלחיצה והחיים מלחיצים. תתעורר, תקרא. תקרא את ספר דברים, תראה מה כתוב שם. אני אקרא לכם מילה במילה שלא תגידו שאני ממציא דברים. הדאגה, שידאג מעונש אבונותיו. כי יש אבונות שהתשובה תולה כפרתם והאיסורים ממרקים. יש אבונות, למשל חילול שבת. ביום שחזרת בתשובה והתחלת לשמור שבת, לא נמחקו לך אבונות. התשובה שלך מתקבלת, אבל הסליחה היא עדיין תלויה ועומדת. מתי ימחה לך לגמרי? רק אחרי שיבואו איסורים, ביוד. אתה צריך לסבול, לקבל איסורים כדי למחוק את האיסורי קראת. יש 36 עבירות בתורה שכתוב עליהן איסור קראת. כל אחד מהעבירות האלה שעשית אותן ביום שאתה חוזר עליהן בתשובה, אתה צריך לקבל עונש ואיסורים. אפילו שחזרת בתשובה. מה הפתרון? כתוב על זה כי אבוני אגיד אדאג מחטאתי. שומעים? מה ההבדל בין יגון לדאגה? יגון זה על העבר, על מה שעשיתי עבירות בעבר, דאגה זה מה שאני אעשה בעתיד. וגם על העונש. ואיך אדם יימנע מהאיסורים, או שילמד הרבה תורה בעמל, או שיעשה חסד לזולת, והוא משקיע בזה הרבה מאמץ, זה במקום איסורים, והכי קל זה יחלק הרבה צדקה. כי לקח לך כך וכך שעות להרוויח את הכסף הזה, ועכשיו אתה מחלק אותו לזיכוי הרבים, או לתמיכה בתורה, וזה במקום איסורים, כי הקדוש ברוך הוא אומר לסטן, רגע, רגע, אין טעם לתת לו איסורים. הוא עבד שבוע על הכסף הזה, והוא חילק אותו עכשיו בעשרת ימי תשובה, חילק אותו לתלמידי ישיבה או לדיסקים, להציל אנשים בתשובה. הוא נתן שבוע מהחיים שלו, הוא עבד, הלך לעבודה, קם בבוקר, לקח אוטובוס, או שנסע תקוע בפקקים, ועבד קשה, והזיע, ועד שהגיע הביתה. כל הסבל הזה, אני לוקח אותו בחשבון במקום לתת לו סבל חדש. זה הכוח של צדקה, צדקה תציל ממוות, וכל שכן מייסורים. ממוות שנגזר סופית על האדם בראש השנה, זהו, חתום וסגור. מהלך המוות קיבל את הפתקה בהושענא רבה כבר, בסוף סוכות. וכבר יש גזר ותאריך ושעה ומקום, שאתה הולך למות באותו יום. ופתאום נתת איזה צ'ק שמן, או תרמת תרומה גדולה, מיד הקדוש ברוך הוא קורא למלאך, המוות תחזיר את הפתקה. גזרה גמורה וחתומה, צדקה יכולה לבטל. אף דבר אחר לא יכול לבטל את זה. צדקה זה תציל ממוות. כלום, לא קורבן, לא כלום. רק צדקה מצילה ממוות חתום וסגור. גזרה גמורה. אי אפשר כבר לפתוח גזרות, זהו. זה צריך אלפי תפילות. צדקה, לא דולר שניים שאתה שם בקופה. אני מדבר צדקה שכואבת, שממש הקרבת. רק השבחור אומר, חכה, חכה. הבן אדם הזה עשה מעשה גדול, אל תיגע בו להתתה. אחרי זה נראה מה נעשה איתו. השישי, בושה. חייבים להתבייש. בלי זה, זה לא תשובה מושלמת. לא אחד שאומר, וואלה, היום אני דתי, חרדי, אבל היו ימים, הייתי הולך למועדון בתל אביב, והיה לי בחורות, ו... עוד מעט הוא כבר מתמוגג מרוב עונג.
שנזכר בעבירות שלו. מה, זה לא בעל תשובה זה. זה בלופר. בן אדם שנזכר בזה, הוא מת מבושה. וואו, איך עשיתי כאלה דברים? בא לו לדפוק את הראש בקיר מרוב בושה. זה תשובה אמיתית. איפה זה כתוב? ספר ירמיה למד א' פסוק י"ח. בושתי וגם נחלמתי, כי נשאתי חרפת נעוריי. והנה החוטא התבייש מאוד לעבור עבירה לפני בני אדם. איך לא יבוש לפני הקדוש ברוך הוא? מאנשים הוא מתבייש. תאכל חזיר במסעדה ליד אנשים? לא בטוח. אבל ליד הקדוש ברוך הוא אתה בחדרי חדרים עושה עבירות? והשביעי, להיכנע ולהשפיל את עצמך עד עפר. אני כלום אני. אין, לא גאווה, לא כלום. הבנתי כבר שאני כלום. אני נכנע בפני השם. כי המכיר את בוראו ידע כמה עובר על דבריו, כמה הוא עובר על דבריו, איך אני כל רגע ורגע פפוי טובה. לכן הוא משפיל את עצמו ונכנע מיד. וכתוב בתהילים נון א' פסוק י"ט, זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונתקה אלוהים לא תפזה. שהלב נשבר ואתה נכנע ומשתחווה ברוח נשברה ומנמיך את עצמך, הקדוש ברוך הוא לא יבזה את התשובה שלך. ועוד כתוב בישעיה סמך וו עמוד פסוק ב', ואל זה אביט, אל מי העיניים שלי נושאות, אומר הקדוש ברוך הוא, ואל זה אביט, אל אני ונכה רוח. אחד שהרוח שלו נמוכה. אני הכוונה, אין לי כלום אחרי, עזוב, אני, איך אומרים, רק רוצה לתקן את העבירות שלי. יש אחד שהוא שבור. וזה מדרגה גדולה מאוד וחשובה מאוד בתשובה. להגדיל את השם ולהנמיך את עצמך. ולא להחזיק שום טובה לעצמך. כל מה שתעשה זה כלום. וואו, כל הכבוד, בנית לנו בית כנסת. מה פתאום, מה בניתי, זה לא כלום, זה לא עשיתי מספיק. ככה תרגיש. לא רק תגיד מטעם ענווה. מה פתאום, הייתי צריך לעשות הרבה יותר, חבל, לא עשיתי מספיק גדול, התקמצנתי. ככה אתה צריך להסתכל. לא להגיד, אני בזכותי פה הכל. הכל פה בזכותי. הכל פה בזכותך, אתה מפסיד את כל השכר. השמיני, כשאתה מדבר עם אנשים, יתנהג במענה רך. אם חרף אותו אדם על מעשיו, ישתוק. או יגיד, ידעתי כי חטאתי, אתה צודק. לא יתלבש כמו טווס, יתלבש מכובד, אבל לא דברים של עשירים ומלכים, שנאמר, שמות למד ג' פסוק ה', ואתה הורד עדיך מעליך, ויהיו תמיד עיניו שחות, שחות מלשון שיח, שהוא נמוך, כמו שנאמר, ושח עיניים יושיע. מי שהעיניים שלו למטה, יש לו בושה והכנעה, רואים עליו שהוא בן אדם טוב, זה סימן שהוא בעל תשובה לעניין. התשיעי, שבירת התאוות. זה שעשית את כל מה שמנינו, אבל עדיין אתה כמו חזיר, כל היום מבלע, והקרש שלך הולכת וגדלה. זה תשובה זאת, חביבי. שלוט בתאוות שלך, מה הולך פה? כל היום בתאוות, בזה, יפרוש מן המותרות. שומעים? יאכל רק לסובה, להיות בריא, אני צריך לאכול, אין ברירה. פן אסבה וחיחשתי ואמרתי מי השם. והנה התאווה הנתונה בלב האדם היא שורש כל הפעולות, לכן ימהר לתקן את התאווה. העולם הזה כערף עין, אין מה להידבק בו ולהתאהב בו יותר מדי. כמה שפחות עדיף. העשירי, להשיב פועלו, זה נקרא תשובת המשקל. כיצד? יסתכל בעריות, ישמור חזק עכשיו על העיניים, כנגד. דיבר הרבה לשון הרע, ידבר עכשיו הרבה דברי תורה במקום. שומעים? שמע הרבה לשון הרע ורחילות, ישמע עכשיו הרבה הרצאות. גנב הרבה כספים, יחלק עכשיו הרבה כספים. פעולה הפוכה, זה נקרא תשובת המשקל. 11, יחפש תמיד את דרכיו, יעשה ועדת חקירה על עצמו, כל יום, כל שבוע, כל חודש, כל שנה. שנאמר, באיכה ג' פסוק מ', נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד השם. זה אומרים בפתיחה לסליחות, כן?
נחפשה, הכוונה נחפש את הדרכים שלנו אם בדרך האמת, ונחקור, עשיתי טוב, לא טוב, חצי חצי, בינוני, טוב, רע, כן, בזמן, לא בזמן, ונשוב עד השם, רק ככה אני אשוב עד השם, אני אלמד, יחקור, יבדוק, כבוד הרב, תגיד לי, זה טוב לעשות ככה, לעשות ככה. אחרי כמה שנים, הכל לאט לאט מתוקן, והתוודע על כולם, הוידועים זה מעיקר החפרה, בלי וידוי אין תשובה. לא סתם יום כיפור, זה הכל סליחות, וידועים, יג מידות, השם, השם, אל רחום וחנון, חתנו, אבינו, אשמנו מכל עם, בושנו מכל גוי, כל הדברים האלה, אנשי אמונה עבדו. מה זה כל זה הוידועים האלה? הרמב״ם אומר, כל המתוודה, ככל שהוא מתוודה יותר, הרי זה משובח. יש עניין שאדם מתוודה את העבירות שלו בפה, לא במחשבה. חטאתי, אביתי, אשמנו, בגדנו, נאפנו, כל הדברים האלה. שיחקור וידע גודל העונש לכל אחד מעוונותיו. לא מספיק, לא, אתה צריך לדעת מה העונש בתורה. מחלל שבת, מות יומת. מה זה מות יומת? מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא לחיי הנצח, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. מה פירוש נחרטה? כבוד הרב, תסביר לי, תלמד, מה אומרים פה, המפרשים, חזל, רשי, מה זה נחרטה? מה זה קראת? מה עושים לנשמה? איפה היא הולכת? צריך ללמוד את זה. איך אתה לא לומד את הדברים שהם הנצח נצחים שלך? מה, אתה לא רוצה להיות מוכן ליום קרב? שיהיו העבירות הקלות דומות בעיניו כחמורות, אף פעם אל תזלזל בעבירה. זה מים אחרונים, נטילת ידיים, זה לא סוף העולם. אני אוכל קצת, זה לא, בשביל זה אני אקום עכשיו וחפש ברז. יש אנשים מזלזלים במצוות קטנות. מוקצה, כבוד הרב, זה לא סוף העולם. בסדר, אני לא מדליק, רק הזזתי את השלט מפה, שמתי אותו בארון. אחד השבוע שעבר אמר לי, מה זה מוקצה? לא ידעתי. גם אני, הבן שלי בשבת, פתאום אני רואה אותו בא עם השופר. צעקתי לו מוקצה, מיד הוא הוריד את זה על הכיסא. אז מצד אחד התעצבתי שהוא לא ידע אפילו ששופר זה מוקצה, ילד בן 12. מצד שני שמחתי איזה עירת שמיים יש לו. איך שאמרתי לו מוקצה, יש ילדים שאתה אומר להם מוקצה, מה כן, מחזיקים, ממשיכים להחזיק. מה כן, למה זה מוקצה, מה פתאום, איך זה מוקצה, קודם כל תוריד. צצה אתה מחזיק ביד. עכשיו תשאל שאלות עד מחר, מה? רואים מכאן את עירת שמיים, אדם שיש לו, מיד הוא הוריד את זה. למה? וראית בפנים שלו איך הוא היה מבועת. ולא חלילה שאני אתן לו איזה עונש, או שאני נוהג כלפיו בקשיחות. לא, להפך. באהבה אין לו שום פחד ממני, אלא מה? הוא, ברוך השם, יש לו עירת שמיים. ואז ברגע שהוא הבין, מיד הוא הניח את זה על הכיסא. אז אמרנו וידועים, בזמן שאתה מתוודא, תקבל על עצמך לעזוב את החטאים האלה. ואם אתה מתכנן לחזור אליהם מחר, אז זה טובל ושרץ בידו. זה ודאי שהתבילה לא מועילה לאחד שמחזיק שרץ ביד. 15 תפילות. להתפלל, לבקש. פתח לי, תעזור לי. כתוב, הבא לתאר, מסיים לו. תסייע לי. שלח לי את החברות המתאימה. שלח לי את הרב המתאים. תעזור לי, אני רוצה לעבור לשכונה חרדית. אני רוצה להתקדם. אשתי מסרבת. תפתח לה את הלב. כל היום להתחנן. תראו ניסים ונפלאות בעניין הזה. מי שבאמת מתפלל מכל הלב, הוא באמת רוצה ברוחניות, אין כזה דבר שהשם לא יקבל את זה. אלא אם כן הוא טעה וביקש משהו שהוא רע לו. אבל אדם רוצה ללכת למקום של תורה, בטח שהשם יעזור לו. תפחלה, תפקה. לאט לאט יעזרו לך משמיים. צריכים לתקן את המעוות. אם גנבת כספים, בלי להחזיר אותם אין תשובה. להחזיר ולהתנצל בפני בני אדם. פגעת בבני אדם, חייבים לבקש מחילה. שומעים? אם אתה עושה וידוי, גנבנו, לפני זה אתה חייב להחזיר את הכסף. מה יעזור גנבנו והכסף בארון או אצלך בבנק? קודם כל צריך להחזיר. 17, לרדוף אחרי חסד ואמת. כי כתוב בחסד ואמת יכופר עוון. יש עבירות שתשובה ויום הכיפורים תולים, אפילו יום כיפור עוד לא מחק אותם, ואיסורים ממרקים, כל האיסורי קראת, חילול שבת, עבודה זרה, אכלת חלב, נכנסת לבית המקדש קודש הקודשים, כל האיסורי קראת. אכלת חמץ בפסח, וצדקה תציל ממוות. ויש עוד אבון גדול מאוד שאפילו איסורים לא מוחקים אותו, זה חילול השם. רק יום המוות מוחק.
אחרי שעשית תשובה, התביישת, התחרת, עשית וידועים, לא חזרת לעוון, קיבלת איסורים, עברו 20 ימי כיפור, לא נמחל עדיין. ביום המוות נמחל. מה זה חילול השם? ויש אומרים שאם תעשה הרבה קידוש השם, ימחל לך גם בחייך. איך עושים הרבה קידוש השם? מאהיבים את התורה ואת הדת על החילונים. זה הקידוש השם הכי אהוב על השם. שעכשיו החילוני בא הביתה, אומר לאשתו, בואי נה, הדתי הזה, אחלה גבר. איך הוא עזר לי, הייתי תקוע בכביש, הוריד את החליפה, החליף לי את הגלגל, לעזר לי, נתן לי כסף, כל מה שהייתי צריך. כל הדברים האלה. לעשות, או כמו אלה מזקה שאוספים את הגופות לא עלינו בפיגועים. אז החילונים מתפעלים מזה, או הוא, איך קוראים לו, הצדיק הזה, שהוא עוזר לכולם ברפואה. בארץ, שהוא מפנה את כולם ועוזר להם לבתי חולים, וזה פירר, אלימלך פירר, כבר קיבל את פרס ישראל. המון אנשים הפסיקו לסנוע חרדים רק בגללו, בזכותו, שראו מה הוא עושה בשביל החילונים, יום ולילה, אין אצלו חילוני, דתי, הוא עוזר לכולם. אז זה נקרא קידוש השם. אז כמו שאמרנו רבותיי, אלה הדברים שחייבים לתקן, והשמונה עשר יהיו חטאיו תמיד לנגדו ולא ישכח אותם. כמו שאמרתי, כיפשי אני ידע וחטאתי נגדי תמיד, זה כתוב בתהילים נון א' פסוק ה'. התשעה עשר עזיבת החטא, אפילו שאתה בחוזק התאווה אליו. אומרים לך בוא למועדון, מה היה? תשים כובע, קסקט. לא ידעו שאתה דתי, ציציות בפנים. שב איתנו, מה? יש לך הכל מוזיקה יוונית. האוכל כשר. הוא יושב איתנו במועדון. אבל יש בחורות, פתאום קמות, רוקדות. אתם מבינים? פתאום באות לשולחן, החבר שלך מדבר איתה, הוא חילוני. איך אומרים? פתחת פתח לשטן, הוא כבר ילכוד אותך. תהיה בטוח. אז מה אומרים? עזיבת החטא, אפילו שיש לך תאווה גדולה, יש משחק. אתה אוהב את הכדורגל, את המשחק הזה, פתאום הקבוצה באה לעיר שאתה גר בה. אתה מת ללכת. והמשחק אפילו מוצאי שבת. ויש לך שיעור תורה, אתה אומר, לא נורא, רק היום אני אפסיד את השיעור. תשובה אמיתית זה להילחם בכל הכוח. אמרו חכמים, איזה הוא בעל תשובה? זה אשר נבחן ויצא נקי באותו הפרק. אותו מקום, אותה אישה, חברה שלו לשעבר, היה בישיבה שישה חודשים. הוא בא לשבת להורים, פוגש אותה במדרגות. או בשכונה. איציק, מה אני געגעתי אליך, למה אתה לא בקשר, למה ניתקת את הטלפון? וזה, נו, מעניינים, געגעת אליי, כל הדיבורים בבלט האלו, ואז היצר הרע מתעורר בו, והוא בוער בו בתשוקתו אליה, סוף כל הוא חי איתה כמו בעל ואישה, איזה שנתיים היא הייתה חברה שלו, פתאום הוא הלך לישיבה, התחזק, בישיבה אין לו כל כך תאווה, כי הוא בתוך התורה, מקווה, תורה, והרבה צדיקים מסביב, עכשיו הוא חזר לשכונה, בת ים, חולון, ראשון לציון, אשדוד, לא יודע איפה, והיצר הרע הורג אותו, והוא לא נגע בה, ואמר לה, אני מחילה, אני שומר נגיעה וזה, אם תחזרי בתשובה, אולי נזכר יום אחד להתחתן. אבל כרגע אין על מה לדבר, תהי בריאה, שמברך אותך שלום. קבע שתצרו בעבור השם, לא בגלל שהוא זקן בן 70 והוא כבר לא חסר עונים, אין לו עונות. אלא הפוך, הוא בשיא התאווה והוא לא נגע בה, הרמב״ם כותב, הרי זה בעל תשובה גמור. וחשוב מאוד ה-20, להשיב רבים מעוון. תשקיע בקירוב, בהחזרה בתשובה, תחלק דיסקים, תשלם על דיסקים, תחלק לאנשים את הדיסקונקי שישמעו באוטו, תזמין אותם לשיעורי תורה, תעשה כל מה, תחלק ציציר, כל מה שאתה רק יכול, לזכות אנשים יהודים להתקרב אל האמת, חובה עליך לעשות. זה מעיקרי התשובה שנאמר, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, שאם לא תוכיחנו, תענש על חטאיו. אז מה הועיל לך התשובה אם בסוף ירשיעו אותך על העבירות של השכנים והחברים והבני דודים? תשכנע את כולם, ואם הם לא רוצים לשמוע, איך אומרים בארץ? זה בשם, זאת בעיה שלהם. אתה את שלך עשית ואת נפשך הצלת, כמו שכותב הנביא יחזקאל. שאתה את נפשך הצלת, ככה כתוב. דוד המלך כותב בתהילים נון א' תתוו, על עמדה פושעים דרכיך וחוטאים אליך ישובו. אני מלמד את החוטאים לשוב אליך, אני מלמד אותם מה הדרך. בקיצור, דוד המלך היה מחזיר בתשובה הראשון, אולי השני אחרי משה רבנו. שומעים? רבותיי,
יש 24 דברים שמעכבים את התשובה. אין זמן עכשיו לעבור עליהם. זה מופיע ברמב״ם, אני כבר עשיתי על זה, יש לי הרצאה שלמה על זה. אתם יכולים לבדוק על זה, תכניסו 24 דברים המעכבים את התשובה, שמי שעושה אותם, לא עלינו, גוזר על עצמו שהתשובה שלו לא תתקבל. שומעים? לכן צריכים מאוד מאוד להקפיד. גם תעברו על הרשימה הזאת, שאנחנו לא בקטגוריה הזאת. כל מעשיך שיהיו לשם שמיים, תעשה למען השם. אל תריב עם אנשים, תלמד למחול. המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. כתוב ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. שהשם מרוצה ממך, הוא מכניע את האויבים שלך בפניך. הם באים, לוחצים לך את היד, עושים איתך שלום, מכילה. אפילו שהם גפתנים גדולים. מה גרם לזה? שאתה בוטח בהשם ולא נכנס למלחמות, ומעביר על מידותיך ולא נוקם ולא כל הדברים האלה, הם נכנעים בפניך. ברצות השם דרכי איש, השם מבסוט מהדרכים שלך, גם אויביו ישלים עמו, השם יגרום לאויב שלך להשלים איתך. ועוד אמרו חז"ל, התשובה נמנעת מהחוטא, אלא מפני רוע ליבו. בגלל שיש לו לב רע. מי שרוצה להתקרב אל האלוקים, הוא לא יסגור בפניו את שערי התשובה. פותח לו שערי תשובה, הוא מורה לו דרך הישר. מי שבאמת בא, הבא להתאר, מסיים לו. ככה כתוב. הבא להתאמה, פותחים לו. אתה רוצה להתאמה, נעזור לך. אתה רוצה לתאר, נעזור לך משמיים. שומעים? כתוב, ועשית הטוב והישר בעיני השם. ועוד כתוב, טוב וישר השם, על כן יורך חטאים בדרך. השם מראה לחוטאים את הדרך, מי שבאמת רוצה לבוא וללמוד. ועוד כתוב בדברים ד' פסוק חפתת, וביקשת משם את השם אלוקיך, ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. אתה יודע למה מצאת את השם בחייך? באמת? ואתה דבוק בו ונהיית צדיק? כי באמת ביקשת אותו בכל הלב, לא חצי חצי. חצי השם, חצי ביתר. חצי השם, חצי החברה. חצי השם, חצי הבר בתל אביב או חוף הים. הבנתם? בכל לבבך ובכל נפשך. ועוד כתוב שם בספר דברים למד פסוק י' כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. קרוב אליך מאוד. ועוד כתוב בתהילים קמ"ה פסוק י' קרוב השם לכל קוריו לכל אשר יקראו באמת. שימו לב כל הזמן בכל לבבך באמת. אל תהיה מזויף. יש מספיק מזויפים בעולם עם זקנים וכובעים. אם אתה עושה, תעשה כמו שצריך. תהיה אמיתי. כתוב, מעט בכוונה עדיף מאשר הרבה בלי כוונה. ועוד כתוב בדברים ד' פסוק למד, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. שיתחילו המכות, ואני חונק אותך וסוגר עליך, ואוטוטו אתה כל אבוד, אין לך ברירה. אז אתה שב עד השם, אבל תשוב עד הסוף, לא חצי. אל תעשה לי טובה, שניים, שלוש, תזרוק לי איזה עצם. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. ומה כתוב מיד אחרי זה? ומל השם את אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. השם יעשה ברית מילה ללב שלך. יוציא את כל הרוע ממנו. כל הרע שנכנס בך, כל האכזריות, כל הכפיות טובה, כל הלב אבן שיש לך במשך השנים, מעבירות, מהקליפות שנוצרו מסביב לנשמה, השם יעשה לך ברית מילה. אבל ברית מילה לנשמה, ללב, ליצר הרע, מבחינה רוחנית, זה הכוונה. שומעים? מדרגה גדולה לשוב מאהבה, זה שאתה מבין מי זה השם, זה נקרא עירת הרוממות. מי שלא זכה לזה, שיחזור מתוך פחד, מהפחד מהעונש. גם זה מדרגה. לא לזלזל בזה, במיוחד לא בדור הזה. כתוב, אם תשוב ישראל, נאום השם אליי, תשוב. אם תשובו, תשובו אליי. אל תעבוד את הרב או את הרבה, או את האלילים. אתה שב, תשוב אליי. תשוב לכתובת הנכונה. קודם בוא העונש. תשוב לפני שאני נאלץ לתת לך את העונש. השטן לא עוזב. לוחץ, דוחף, מביא ראיות. אין ברירה, בבית דין של מעלה, ראש השנה, אני חייב לגזור עליך עונשים, אין לי ברירה. זה מערכת הצדק שקבעתי בעולם. תעשה לי ולך טובה. שוב,
שאני אוכל לענות לשטן שטוק, חתום פה שטן ואל יסטין עלינו. זה אומבו ואידום כתוב. למה? הוא יגיד יושרנו, כי חזרנו בתשובה. עכשיו השטן יהיה פתאום סנגור שלנו. שומעים? אומר הנביא מלאכי, פרק ג' פסוק ז', שובו אליי ואשובה אליכם. מה יכול להיות יותר ברור מזה? יש כאלה ששווים מזה שמחלימים אותם, מוכיחים אותם, יורדים עליהם חזק, אם זה דרשן או אחיו הגדול. בסדר, אז זה גם טוב. העיקר שהוא שב. ויש אחד שהוא רואה את העונשים שהשם מנחית על כל מיני אחרים שירדו מן הדרך, נכנס בו פחד והוא חוזר בתשובה. גם זה טוב. זה קצת פחות מאחרים. גם זה טוב. ויש אחד שהצרות כבר באות עליו. איך אומרים? השם השפיל אותו עד אפר. גם זה טוב. בסופו של דבר, העיקר שחזרת בתשובה. נכון שיש מדרגות. מאהבה. כמה אנשים באמת שווים מאהבה בינינו? אתם יודעים מה זה לשוב מאהבה? שאם השם בא אומר לך, איציק, אין לך יותר עונשים, המקום שלך בגן עדן מובטח בין משה רבנו לרבי עקיבא, הכנתי לך כיסא, הוא כבר מבסוט, צועק, משה, עקיבא, תכינו לי, תנקו את האבק של הכיסא עד שאני מגיע. כבר מבסוט, בא לאשתו, איך אומרים, המן עשה משתה. הקשבחו הבטיח לו, אין לך מה לדאוג, הנה ויזה, קח ויזה, אתה מסודר. אתה בא לעולם הבא, אתה לא צריך בית דין בכלל, יש לך מעקף, אחמים, VIP, אתה עושה ככה, שט, נפתח לך ישר, תראה את הכיסא עומד על הבמה בין משה לרבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי, כולם שם מחכים לבואך. אחרי שהבטיחו לך את כל זה. עכשיו אתה יודע, אין יותר עונש, העולם הבא שלך כבר מבוטח, ועכשיו אתה צריך להישאר דתי שומר מצוות. כמה באמת יישארו חרדים בדיוק כמו שצריך, חרדים לדבר השם. קם בבוקר, תפילות, מניינים, הכל אותו דבר, לומד בכולל כל היום, עושה זיכוי הרבי, מחזיר בתשובה, מקפיד בקשרות, בודק, משלם כפול על האוכל. כמה יישארו באותה רמה אחרי שקיבלו את הוויזה הזאת מהשם? מי שישאר בדיוק באותה רמה זה עבד השם מהאהבה. כל מי שלא יישאר באותה רמה הוא סתם מדומיין. אני חזרתי בתשובה מאהבה, לא מהפחדות. תמשיך לדמיין. אתה חזרת בתשובה כי הבנת שזו האמת, ואם אתה לא תחזור בתשובה אתה תפסיד את העולם הבא שלך, והבנת שגם אתה יכול לחלוט ולאבד את הכסף שלך ולא תמצא שידוך, וגם איזה שידוך תמצא, ופתאום הבנת מה תכלית החיים, ולכן מאינטרס אישי גרדה חזרת בתשובה. לא בגלל שהשם אמר. כי אם היית מקבל הבטחה שאתה מסודר ואתה במקום הכי גבוה בעולם הבא, ספק גדול אם היית משקיע כל כך בתשובה. או שהיית מחלק כל כך הרבה כספים לצדקה. כל זה אתה עושה כי אתה אוהב את עצמך. וזו מדרגה גבוהה, לא לטעות, לא להבין אותי לא נכון. אבל להגיד שזה רק מאהבה, זה סתם דמיונות. פעם אמר איזה רב גדול, הוא אמר מי שאומר, מי שחזר בתשובה רק מפחד, זה לא משובח, זה לא בסדר, זה לא מספיק טוב. זה טוב, אבל לא מספיק טוב, זה לא מושלם. מי שחזר בתשובה רק מאהבה, זה דמיונות, זה כלום. סתם מדומיין, אין כזה דבר. ודאי, מה? אין כזה דבר. כי כתוב בתורה כל הזמן, לאהבה ולעירה, לאהבה ולעירה, לאהבה ולעירה. מי שמאוהב בהשם ומעריך אותו מאוד, ובאמת, איך אומרים, יורדות לו דמעות של עושר מזה שהוא גילה את הקדוש ברוך הוא. יש כאלה, הרבה. אבל אם זה יהיה רק האהבה הזאת, בלי עירה, אין לאדם משהו שיעצור אותו מהתאוות שלו. כי התאוות הן קיימות גם אצל אחד שאוהב את השם. גם אדם שאוהב את אשתו לפעמים בוגד. מסתכל על נשים אחרות. מתאווה גם לנשים אחרות. הוא אוהב את אשתו מאוד. הוא לא יחליף אותה בעד כל אישה שבעולם. אבל יש לו את התאוות והוא מסתכל. ושהוא בא לרב ומדברים, הוא אומר, אני נשבע לך כבוד הרב, אני אוהב אותה אהבת נפש. אז למה היא טוענת שאתה כל הזמן מסתכל על אחרות? הוא אומר, אני מטומטם, אני בעל תאוות. אני רואה דברים, אז אני מסתכל. ככה הוא עונה. זה לא סתירה. יש כאלה חושבים, אם הוא מסתכל על אחרות, סימן שהוא לא אוהב את אשתו. זה לא נכון. הוא מוכן למות במקום אשתו. אם יגיד לו, מי צריך למות? עכשיו, אתה או אשתך, קחו אותי. לא מגיע לה, לי מגיע, קחו אותי. אז אוהב אותה או לא?
אם היה שונא אותה, הוא היה מסכים למות בשבילה? לא. אלא מה? אף על פי שאוהב אותה, אין לו עירה מן הדין. אבל כשהתורה אומרת לאהבה או לעירה, זה מכניס לך עירה, לא לעשות עבירות, למרות שאתה בעל תאוות. שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת באבוניך. את אשר יואב השם יוכיח. שומעים? ואם עד אלה לא תשמעו לי, ויספתי ליסרה אתכם, ואם לא יתבונן שהרעות באות עליו מפני חטאיו, התורה בפרשת בחוקותיי, אני אוסיף עליכם שבע על חטאותיכם, ויסרתי אתכם שבע על חטאותיכם, וכו' וכו'. אלא האדם יגיד, מקרה, מקרה, זה טבע, כולם סובלים, כולם חולים, כולם מקבלים מחלה. אני לא היחיד. יש על זה כעס גדול מאוד על אדם כזה. הוא מביא על עצמו עוד יותר מכות. כי השם לא סובל אנשים שאומרים מקרה. למה אני עליך פנצ'ר מקרה? למה אם פספסת את הטיסה, היה תנועה. למה קיבלת את המחלה, שתיתי דיאט קוק. כל מיני שטויות שאנשים אומרים. נכון שחלק מזה זה האמצעי, נכון. אבל מה הסיבות האמיתיות? אין איסורים בלא אבון. לא הערוד ממית, אלא החטא ממית, אומרת הגמרא בתענית. אם לא עשה תשובה מפני הצרות, אחרי שהשם מנחית עליך מכות וצרות ועדיין לא חזרת בתשובה, אז אוי לו שסבל איסורים ובסוף לא נתחפרו אבונותיו. אכל אותם מכל הכיוונים. איך אומרים? ועוד נכפל עונשו. למה? שהוא אומר מקרה. זה לא בגלל העבירות שלי. מה, הייתה שואה בגלל העבירות? מה פתאום? אז מה, השם נתן לנו פרס? טיפש. למה השם הביא עלינו כזה חורבן? כי הוא מרוצה מאיתנו ורצה לתת לנו גלידה. למה מתו כל כך הרבה אנשים בכאלה איסורים נוראים? עשינו משהו לא בסדר. לא יודעים מה, אולי זה, אולי זה, אולי זה, אולי הכל ביחד. לא יודעים. אבל מה אתה טוען? שזה סתם טבע? סתם הגרמנים פתאום התחשק להם להרוג, אז אין דין ואין דיין בעולם, והיה מותר להם להרוג מיליונים? מה, אתה באמת מאמין לזה? אתה עד כדי כך כופר? אבל תדעו, למרות שאדם חוטף צרות, הם לטובתו, למחול לו את אבונותיו, אבל הוא חייב לעשות תשובה. להטיבו באחריתו, אל תשמחי אויבתי לי, כי נפלתי קמתי, כי ישב בחושך, אדוני אור לי. נפלתי, אבל קמתי. עכשיו אני בחושך, עוד מעט השם יבוא ויעיר לי. שומעים? אל תירא דניאל, פסוק בדניאל י' י' ב', ממש סיימנו, עוד 2-3 דקות, אני חייב לסיים את הפרק הזה, לא רוצה להפסיק באמצע. אל תירא דניאל, כי מן היום הראשון אשר נתת את לבך להבין ולהתענות לפני אלוקיך, נשמעו דבריך. אתם שנשארתם, יש לכם זכות גדולה. זה ילך לאלפים. זכותכם, גמרנו את השיעור. כל אלה שהלכו, התעייפו, אני יודע, שעה כבר אחד בלילה. אבל בכל זאת, זו זכות שלכם. שאתם נשארתם, אתם נהפכים לשותפים במצווה. ככה זה עובד. אז הקדוש ברוך הוא אומר לדניאל, מהיום שנתת את ליבך להבין ולהתענות לפני אלוקיך, נשמעו דבריך. אני התחלתי לשמוע על הבקשות שלך. התחלת למעט בתענוגות, להתענות, יום כיפור וכו'. מה רואים מכאן? שאדם נותן את ליבו לעשות הטוב, מיד מתקבלים רצונותיו לפני השם. לא צריך ללכת לבבות, לא צריך כלום. תשנה את מעשיך ותראה איך השם כן שומע לך. אדם שרוצה שהברכות שלו יתקבלו, חייב להפסיק לשקר ולדבר לשון הרע. שני אלה. וגם ללמוד תורה הרבה. אם הפה שלך ידבר הרבה תורה, ולא ידבר רכילות ולא יוציא שקרים, כל ברכה שתיתן תתקיים. למה הברכות לפעמים מתקיימות, רוב הפעמים לא מתקיימות היום? משקרים, לא לומדים מספיק תורה, מדברים לשון הרע, מוציאים כל מיני ניבולי פה, אז זה לא מתקבל. ויהי כשמוע המלך את דברי ספר התורה ויקרא את בגדיו. לא כמונו, כבוד הרב, איפה יש סטקייה כשרה? יש לו זמן עכשיו, עוד יומיים יום כיפור, דואג עכשיו לסטקים. ובעזרה כתוב בספר נחמיה ח' כי בוכים כל העם כשומעם את דברי התורה. הוא קרא להם את דברי התוכחה, כנראה בספר דברים שם, כולם בחו. לא כמו היום, כבוד הרב, אל תאריך.
מקסימום שעה שיעור. כולם בחו, ולא פחדו ולא קראו את בגדיהם. שומעים? יש כנגדם את אלה שלא פחדו ולא קראו את בגדיהם. זה בירמיה למדווה חף דלת. כל המלומד תורה ואינו מקיימה, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו ולא יצא לאוויר העולם. ארור, תקלל את הרגע שבאת לעולם, למדת תורה ונשארת רשע. עדיף שהשליה של אמא שלך, פלסנטה, הייתה מתהפכת ולא הייתה יוצאת. כמובן שדיברו בלשון חמורה כדי לעורר את הבן אדם להבין. אתה כבר פה, אתה לומד תורה, תהיה גם צדיק. בעשרת ימי תשובה, כל אדם יזדעזע נגד יום הדין, ויבין שכל מעשיו בספר נכתבים, ובעת ההיא האלוקים יביא במשפט את כל מעשה, כל נעלם, אם טוב, אם רע. ואם האדם נידון בראש השנה, צריך לדעת שגזר הדין נחתם ביום הכיפורים, כמו שהגמרא בראש השנה תזיין אומרת. והלא בשעה שמביאים אדם למשפט לפני מלך בשר ואדם, יחרד חרדה גדולה. ולא יעלה על ליבו לעשות שום דבר זולתי, למצוא את זכות איך להינצל מן המשפט. ואנשים שעסוקים בדברים בטלים ולא מתייחסים למשפט, ולא עושים תשובה, שעומדים לפני הדיין הגדול, שומעים, אז אדם צריך יראת שמיים, להפסיק, קח חופש מהעבודה, בוא לישיבה, שב, תלמד. יש אחד, הוא כל עשרת ימי תשובה בא לישון אצלי. עוזב הכל, הוא בא ישן אצלי. מיד אחרי ראש השנה, צום גדליה, עד ערב יום כיפור, בלילה שלפני יום כיפור, הוא חוזר הביתה. הוא יושב בישיבה כל השבוע, אומר, תן לי להיות בחברת הצדיקים פה ללמוד, בעשרת ימי תשובה, למה אם לא נחתמתי לחיים, המיליונים של המצוות שאני אעשה פה השבוע בלימוד תורה, מסתם יטו אותי לכף זכות. אבל כמה חכמים עושים את זה. שומעים? מחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך. אדם מתעורר בעשרת ימי תשובה יותר משאר השנה, שזה עת רצון והתפילה נשמעת בהם, שנאמר בישעיה ממתת פסוק ח' או ה', בעת רצון עיניתיך וביום ישועה עזרתיך. דירשו השם בימצאו, בהיותו קרוב. על זה, על עשרת ימי תשובה מדובר. אמרו חז"ל במסכת יומא פ"ה, יום כיפור מכפר עם תשובה. לכן הזהירנו הכתוב שנשוב ונתאר לפני השם בתשובותינו, שנאמר בויקרא ט"ז פסוק למד, מכל חטאותיכם לפני אדוני תטהרו, כי ביום הזה יכפר עליכם מכל עוונותיכם לפני אדוני תטהרו. זה מה שאומרים גם בצליחות, בתפילות של יום כיפור, והוא יכפר עלינו ביום הזה לתאר אותנו. שומעים? שוב יום אחד לפני מיטתך, כי אדם לא יודע מתי הוא ימות. שוב היום, כי אולי מחר כבר לא תקום. אדם ירד תמיד עוד מעט המוות מתקרב, אפילו שאני בן 20, אפילו שאני בן 40. אני עדיין צעיר, לא, המוות בפתח. ואני לא מוכן אליו עדיין. אם אני מת היום, אולי אין לי עולם הבא. אולי נפשי תיקרת חס וחלילה. אולי אני אלך בגיהנום מאות שנים. איך אני לא ירד? עוד מעט המשפט שלי מתחיל, כל האבונות, הכל יהיה על מסך, כולם יראו את זה. שומעים? יש תשובה שבה תשובת משקל, כן? כמו שאמרתי קודם. יש תשובת הגדר, לא ירא שחוק, יעשה גדרות, מה שאני חלש בהם, אני מחמיר על עצמי יותר. אני חלש עם נשים, לא הולך למקומות שיש נשים מסתובבות. אפילו שאני כמובן לא ארשה לעצמי לעשות עבירות שם, כן? אבל אני יודע שאני אלך לשם, אני אקשל בראייה, שם על עצמי גדרות. אני יודע שאני נכשל באכילות, אני לא בן אדם חזק, אני יודע שאם אני אלך למקום ויגישו שם אוכל והכשרות שם לא טובה, לא הולך. למה להיות שם ולאכול את הלב ובסוף להיקשל? שומעים? אדם מכיר את עצמו, אז לפי זה הוא עושה לעצמו גדרות. מצאנו בדוד המלך שנסתלקה ממנו השכינה ורוח הקודש 22 שנה. ובכל יום היה מוריד דמעות והיה אוכל פת באפר. כתוב, כי אפר כלחם אכלתי, תהילים קב יוד. אמר לפניו, ריבונו של עולם, קבלני בתשובה שלמה לפניך כדי שאזכה, כדי שאזכה הרשעים בעולם. איך אני אחזיר אנשים בתשובה אם אני בעצמי לא קיבלת את התשובה שלי?
שנאמר על עמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. כל אדם ילמד מדוד עליו השלום בעניין התשובה. וכן אדם הראשון, אחרי שהוא הבין שנגזרה עליו מיטה, ישב 130 שנה בתענית. פרש מאשתו, לא הסכים להביא יותר ילדים לעולם, לא מגיע לי. עד שהבשר שלו העלה זרזי תאנים. גדל לו קוצים כמו שגודל בעץ התאנים, כל מיני בליטות כאלה. זה גמרא בעירובין י"ח. אם אדם עשה תשובה ואחר כך חוזר לסורו, חודש היה בעל תשובה, חזר לעבירות. עוד פעם חזר בתשובה, עוד פעם חזר לעבירות. מה דינו? שומעים? בפעם השנייה צריך להחמיר עוד יותר מהראשונה, ובשלישית עוד יותר מהשנייה. כל התשובות מתקבלות. אבל עזוב, אל תעשה מזה מסחרה, זה לא צחוק. אתה צריך לעשות מאמץ שלא לחזור אל החטאים כמו כלב ששב על קיו, מקיא ואחר כך חוזר לאכול את זה. מי שהיה רשע כל ימיו ועשה תשובה, הקדוש ברוך הוא מקבלו. ואם זו תשובה אמיתית מאהבה, שזה נדיר מאוד, כל העבירות נהפכות לו לזכויות. שומעים? אם עשה תשובה מאהבה, ככה הגמרא ביומה פיבה ואומרת, זדונות נעשות לו כזכויות. ואם זה מהירה, אז זה נהפך לשגגה, כאילו עשית את העבירות בשוגג. כל אותם שאין להם חלק לעולם הבא ונידונים בגיהנום לדורי דורות, אלה שמתו רשעים, אז הם כבר עבודים, אין מה לעשות. אבל מי שעדיין חי ועשה תשובה, אין לך דבר שעומד בפני התשובה. אין דבר שעומד, לא משנה איזה עבר, אפילו רצחת, נאפת, מה שלא עשית. לא יחשוב אדם, הועיל וחטאתי והחטאתי אחרים, לא אוכל לשוב בתשובה, ומרפא ידו מן התשובה. חלילה מעשות זאת. כי כתוב בפרק חלק בסנהדרין קב, אפילו ירובעם שחטא והחטיא, הקדוש ברוך הוא אמר לו תשוב, ולא רצה. אם היה שב, היה מציל אותו ומכניס אותו בגן עדן. צא ולמד מאחיו שגזל וחמד ורצח וקרא ליהושפט מלך יהודה ונתן לו מלכות בכל יום שלוש פעמים. היה משפיל אותו, מרביץ לו, והיה משקים ומעריב בצום ובתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, והיה עוסק בתורה כל ימיו ולא שב אל מעשיו הראשונים ונתרצה תשובתו. כן, השם קיבל אותו בסוף. שומעים? שנאמר, ראית כי נכנע אחיו מלפניי? ככה השם אמר לנביא, זה מופיע במלאכים א' חפתת, עד חפתת. ראית כי נכנע אחיו מלפניי? יען כי נכנע מפניי, לא אבי הרעה בימיו. תראו מה זה, כזה רשע גדול. שומעים? ועוד תלמד ממנה שבן המלך חזקיהו, אבא שלו היה צדיק גדול והוא היה רשע גדול, שם אלילים בכל הארץ, עשה את כל התאוות והרעות שבעולם וקיבלו הקדוש ברוך הוא בתשובה. ועוד אמר רבי יוחנן, כל האומר מנשה אין לו חלק לעולם, מרפא לעולם הבא. יש כאלה אומרים, זה מופיע בגמרא, דעה כזאת שלמנשה עדיין אין חלק בעולם הבא, בגלל כל העבודה זרה שהוא החטיא את כל הארץ 60 שנה. אז אומר רבי יוחנן בגמרא, מי שאומר מנשה אין לו חלק לעולם הבא, מרפא ידיהן של בעלי תשובה. שומעים? מנשה עשה תשובה 33 שנה. הוא קיבלו הקדוש ברוך הוא. והיום בדור שלנו בני אדם חלשים מאוד בגופם ואין להם כוח. לכן הקדוש ברוך הוא מבין אותנו. תעשה את מה שאמרתי פה, את כל מה שמניתי, ודאי ובוודאי יקבלו את התשובה שלך. ומי שרוצה להתחיל בצומות, סיגופים, גלגולי שלג, ללבוש סקים, כל הדברים שהמקובלים עושים, יותר טוב פי אלף לעזוב את כל זה ולשבת וללמוד תורה ולקבל על עצמך את עמל התורה, שיש בזה גם איסורים וגם עמל ועייפות וכל מה שרק צריך. וזה עדיף על גלגולים ותעניות. למרות שהמקובלים יחלקו עליי, הם בשיטתם סיגופים ותעניות, בסדר? אבל כל גדולי הדור שאינם נוטים בדרך הקבלה, כולם אומרים, כמו שאני אמרתי, אני מהם למדתי את זה, שעדיף בוודאי ובוודאי, גם הרב עובדיה אומר את זה, שהדור שלנו חלוש בשביל צומות ותעניות, שאדם יעמול בתורה, זה כבר מחפר על הכל. הגאון מבילנה אמר שהתורה מחפרת על הכל. מי לנו גדול יותר ממנו, מהגאון מבילנה? יש כפרה ברוב לימוד, יעשה חסד ואמת, ובזה יתחפרו עוונותיו. שנאמר במשלי ט"ז פסוק ו', בחסד ואמת יכופר עוון, ויתרח לעשות כל מצווה ומצווה כמאמרה,
ויתרח לזכות הרבים ולגמול חסדים ולהתפלל בכוונה והכנעה וקריאת הלב, לבקש מחילה על כל פשעיו, יימנע מצחוקים, כל הבדיחות וכל ההתלוצצויות, מטיולים למקומות שאסור ללכת, מדברים בטלים, מכל הדברים האלה, רץ לברר כל דבר ודבר, חדשות, כל הדברים האלה שמעניינים אותו. אני חושב שבשעה טובה סיימנו, בוא נראה אם באמת סיימתי את הכל. על זה נאמר, יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו. תעזוב את המחשבות הרעות. אתמול היית סנוע על הקדוש ברוך הוא, והיום אתה אהוב ונחמד לפני הבורא, כאילו לא חטא מעולם. במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. זאת אומרת, אתה מעלתך יותר ממי שנולד דתי כל החיים, כן? ככובשים את יצרם בדברים שהדתי לא התנסה בהם. ולכן כגודל הצער, כך גודל השכר. כל הנביאים כולם ציוו על התשובה, כמו שהגמרא אומרת. ואין ישראל נגלים אלא בתשובה. זה בסנהדרין צדיק זין. וכבר הבטיחה התורה שסוף ישראל לעשות תשובה, בסוף גלותן. זה בימים שלנו. ומיד הם נגלים, שנאמר, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, והשבותי לבביך, ושבת עד השם אלוקיך, ושב השם אלוקיך את שבותיך וריחמך ושב וקיבצך. מה כתוב כאן? אחרי גוג ומגוג, אחרי שהקדוש ברוך הוא ינקה את כל הרשעים מן העולם, אלה שישרדו, הם כבר יחזרו בתשובה אחרי כל מה שהם ראו, כל מה שהם סבלו, כל מה שיקרה בעולם, ורואים שבימים אלה זה מתבשל, צפון קוריאה, ארצות הברית, סין, רוסיה, יפן, כולם, איך אומרים, מחדדים את החרבות, ומי יודע אם עד שאני אסיים את הדרשה זה כבר לא יתחיל, ממש כל רגע זה יכול להתחיל, כי העניינים ממש משעה לשעה מחמירים, וזו המלחמה הסופית שבכמה דקות שני שליש מהעולם ימותו, זה לא צחוק. מדברים על 5 מיליארד איש, אתם יודעים איזה טרגדיה נוראית תהיה פה בעולם? אתם יודעים מה יהיה כאן? מלחמת קיום שלא היה בהיסטוריה כזה דבר, לפי הנביא זכריה י' ד'. אני לא נביא, אני לא ממציא, אני אומר לכם מה כתוב בזכריה י' ד'. הזוהר אומר 15 יום לפני ביאת משיח, הקדוש ברוך הוא מפיל אפלה בעולם, ובאותם 15 יום נפרע מכל הרשעים בישראל ובאומות העולם. מנקה את כל העולם. אבל אלה שישארו, כולם יחזרו בתשובה סופית, כי יהיו כאלה בינוניים שהקדוש ברוך הוא יציל אותם, כי יש להם זכויות. הם תרמו, הם זיכו, הם חילקו דיסקים, הם עשו כל מיני דברים שהם דברים גדולים, יהיה אפשר לנקות אותם מהעולם. אפילו שהם עשו עבירות. זה רוב האנשים בעצם. הם יעברו תקופה, הם יסבלו עם כל מה שיהיה בעולם, ואז הם יתנקו, יחזרו כולם בתשובה, והשם יקבץ את כל הגלויות. גדולה התשובה שמקרבת את האדם לשכינה, שנאמר שוב הישראל עד השם אלוקיך. הנביא עמוס כותב, ולא שבתם עדיי נאום השם. אם תשוב ישראל נאום השם אליי תשוב. התשובה מקרבת את הרחוקים. תראו מה כתוב על זה, זה כל פעם שאני קורא את זה וקראתי את זה כבר אלפי פעמים, אני מקבל צמרמורת. תראו מה כתוב. אמש היה זה שנו לפני הקדוש ברוך הוא. מי שעובר עבירות, מה שנקרא בימינו חילוני, שנו לפני הקדוש ברוך הוא, ולא כמו שאומרים כל מיני דרשנים. לא יודע אם אפשר לקרוא להם דרשנים בכלל, מסלפים את האמת, כדי למצוא חן בעיני הציבור. אמש היה זה שנו לפני המקום, משוקץ, מרוחק, מתועב. דברים נוראים, פחד מוות. ככה השם חושב עליך, אם אתה לא שומר מצוות. והיום, אחרי שחזרת בתשובה, אהוב, נחמד, קרוב וידיד. השם מסתכל עליך כמו בן בכור, כמו בן האהוב. שומעים? מה אתה רואה מפה? השם מרחיק את החוטאים ומקרב את השבים. שנאמר בהושע ב' פסוק א', והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני אל, בני אל חי. באותו מקום שהשם אמר להם אתם לא עם שלי אתם, לא רוצה איתכם שום דבר. באותו מקום הוא יגיד להם בני, אתם בני אל חי. חזרתם להיות הבנים שלי, למה? מדובר שהם עשו תשובה, כן. על יחוניה ברשעותו כתוב בספר ירמיה כ' ב' פסוק למד, כתבו את האיש הזה ערירי, אם יהיה נכוניה בן יהויקים מלך יהודה חותם על יד ימיני, כי משם תקנך, כיוון ששב בגלותו, נאמר בזרובבל בנו, ביום ההוא, נאום השם צבאות, אקחך זרובבל בן שלטיאל, עבדי
נאום השם ושמתיך כחותם. מערירי הוא נהפך לעבדי. למה? חזר בתשובה. היה ערירי, ערירי זה אחד גלמות שאין לו כלום, שימות בבדידות. והנה עכשיו פתאום נהפך לבני. שומעים? כמה גמעולה מעלת התשובה. ישעיה נון ב' פסוק ב'. עוונותכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. צועק ואינו נענה. כבוד הרב, למה אני מתפלל והשם לא שומע לי? צועק, בוכה, לא נענה. למה? מלא בעבירות. חיים גויה, נשוי לגויה, כל מיני דברים כאלה. שנאמר, כי גם תרבו תפילה אינני שומע. עושה מצוות וטורפים אותם בפניו. לך, אוף לי מהעיניים. נורא והיום, פסוקים מפורשים. שנאמר, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? מי ביקש ממכם לעשות ככה? עדיף שלא תעשו, עזבו אותי. מי גם בכם ויסגור דלתיים? עולותיכם ספו על זבבכם ויכלו בשר. והיום הוא מדובק בשכינה, שנאמר, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. צועק ונענה מיד, שנאמר בישעיה סמך ה' פסוק חף דלת, והיה תרם יקראו ואני אענה. עוד הם מדברים ואני עושה. עוד לא גמרת את הבקשה, השם התחיל לפעול. תנו לו, שלח לו שליח. עושה מצוות ומקבלים אותם בנחת. לא חלילה זורקים את זה בפניו. למה? הוא עשה תשובה אמיתית, לא בלופר. שנאמר, כי כבר רצה האלוקים את מעשיך. ולא עוד, אלא שמתאווה להם. שנאמר, מלאכי ג' פסוק ד', וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים כימי עולם וכשנים קדמוניות. מה זה ערבה? אוכל ערב, טעים. זה השם מתאווה לזה כמו אדם שרוצה לאכול אוכל טעים, שהוא רעב. איזה תאווה יש לו ככה, השם יש לו תאווה, שנחזור בתשובה. ועכשיו זה כבר מקובל קיימים הקדמוניות, כן, כמו פעם. בעלי תשובה דרכם להיות שפלים וענבים. אם יביישו אותם הכסילים, אומרים לו כך וכך היית אתמול, מה נהיית לנו פתאום צדיק? שומעים ושמחים ויודעים שזה זכות בשבילם. שכל זמן שהם בושים ממעשיהם ונחלמים מהם, זכותם מרובה ומעלתם הולכת וגדלה בשמיים. אדרבה, שיביישו אותך כמה שיותר. חטא גדול הוא לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים. מי היית? שכחת מי היית? עכשיו נהיית לנו צדיק? צור לדבר ככה. שנאמר, לא תונו איש את עמיתו, מדובר כאן על הונאת דברים, שאתה מצייר בן אדם. רבותיי, בעלי תשובה כל הזמן צועקים להשם. כל דבר ודבר זה אמונה בהשם. הם לא קושרים את עצמם בכל מיני רבנים וחושבים שהם יעשו בשבילי את העבודה. לא, לא. עזוב אותך מהבבות, עזוב אותך מהקברים של הצדיק ההוא והצדיק ההוא, עזוב אותנו מהם. הם כבודם במקומם מונח, הם כבר בגן עדן. אם אין, אני לי, מי לי. אתה לא תעבוד בעבודה, תשובה זה עבודת פרך. ראיתם איזה רשימה של 20 דברים, מעל 20 דברים מניתי לכם. תעברו שוב על השיעור הזה, זה לא שיעור של פעם אחת. זה צריך לרשום הערות, לעבור על זה כדי לדעת איך לעשות תשובה. ולא נשאר עוד זמן. היום יום שני בלילה, יום שישי עוד בדיוק, 72 שעות והיום הדין מתחיל, נחתם. גזר הדין, יום כיפור, יום סליחה וחפרה. אם אדם מגיע עם עבירות, עם גזל, עם כל מיני, לא ביקש מחילה מכל מיני בני אדם, תשפיל את עצמך, תוריד את הגאווה, את הבושה, תבקש מחילה גם ממי שחטא נגדך אפילו. תלמד למחול. אם השם יראה שאתה מעביר על מידותיך ומוחל לאחרים, ככה הוא יוכל להשתיק את השטן שמדבר נגדך ולהגיד איך אני יכול לתת לו עונש. תראה מה האנשים עשו לו ובשנייה הוא מחל להם. אני חייב למחול לו מידה כנגד מידה, הרי כל החיים זה מידה כנגד מידה. אני לא יכול לתת לאדם כזה את מלוא העונש. אני חייב להוריד לו 70, 80, 90 אחוז. למה הוא מוחל לאנשים שפגעו בו? הוא פגע בי. אני גם חייב למחול לו מידה כנגד מידה. אבל אם הוא מקפיד ולא מוחל לאף אחד, לא מתרצם, מבקשים ממנו סליחה, אי הבנה, תבין, לא התכוונתי. לא, אני לא אשכח את זה. אני אזכור לך את זה. אני אגיב לך, אני לא מוכל לך. כל הדיבורי סרק האלה של כל מיני אנשים שמלאים מפוצצים בגאווה. שומעים? מה יצא מזה?
מה אתה רוויח מזה? הרי, אז נגיד שיענישו אותו, אז מה, אתה תהנה מזה? מה אתה חושב שתהיה בעולם האמת, אתה תהנה שמענישים אנשים בגללך? אם תדע שמישהו בגיהנום, אתה חושב, פה יש לך יצר הרע ומידות רעות, אז אתה שמח. איך אומר אותו אחד? הם לא יגמרו את השנה, זה יתעסק איתי מת, הוא יתעסק איתי, הבן שלו מת. מספר על זה בכזה כבוד והנאה, מבסוט שהילד ההוא מת והוא מת, וזה האויב שלו מת. זה פה בעולם הזה שבן אדם מפוצץ בגאווה ומידות רעות. בעולם האמת, חס וחלילה אדם אפילו לחשוב כזה דבר, וואו, יהודי נהנש בגללי, הרג אותך, רצח אותך, מה לא? כתוב אחיו, איזבל, שכנע אותו ללכת להרוג את נבות הישראלי, היה לו שם שדה, על זה נאמר, הרצחת וגם ירשת. הרג אותו, לקח לו גם את השדה. עכשיו הוא כבר הגיע לגן עדן, זה שנרצח. הקדוש ברוך הוא אומר, מי יצא מלפי אחיו? אני רוצה לשלוח רוח מאלה שכבר בגן עדן, להטעות את אחיו, לשלם לו על הרצח. אומר הנבות הזה, אני יצא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, צא. אומרים חז"ל, צא ממחיצתי. איבדת את הזכות שלך לשבת בגן עדן. אתה יושב פה בגן עדן, נהנה מזיו השכינה, אתה אומר, אני אלך לנקום באחיו? מה הולך פה? משהו פה לא בסדר. הבנתם מה כתוב כאן? זה לא, אתה כבר בעולם האמת. צא מזה כבר. מה עכשיו אתה מבקש נקמות, תנקום באו, תנקום באו? אם השם רואה לנכון לנקום בכל מיני רשעים שציירו אותך, הוא כבר יעשה גם בלי שתבקש. להפך. אברהם אמר, ריבונו של עולם, אולי יש פה צדיקים, למה שימותו הצדיקים עם הרשעים? הקדוש ברוך הוא אמר, אין פה צדיקים. אם היו פה צדיקים, הייתי מציל את כולם, אם היו פה צדיקים, אני הייתי מציל גם את כל הרשעים. אבל אין. זאת אומרת, רבותיי, אל תאחל אף אחד רע. כל הזמן תדבר עם עצמך. איציק, יוסי, אבי, אל תגיד ככה, אל תאחל לא רע. הוא מסכן, יש לו יצר הרע, תנסה להיכנס לנעליו. אולי הוא יותר גאוותן ממך, אז קשה לו. לך זה נראה תמוע איך בן אדם ככה מתנהג. אבל אם אתה היית בניסיון שלו, אולי גם אתה היית עושה את הדברים שהוא עושה. אל תהיה גיבור. לך אין את הניסיון שלו, אז אתה גיבור. אחד שיש לו תאוות אכילה, הוא שוקל 300 קילו וכל היום מבלע, ואתה רזה ככה ואוכל בקושי ומקפיד על הכשרות. אז אתה אומר, תראה את זה, איך הוא אוכל, הוא לא מתבייש, כמו חזיר. אבל אם לך היה את היצר שלו, היית אולי שוקל 400. אתה לא יכול לדעת. איך שאתה שופט אותו, אסור לשפוט אדם עד שלא תהיה במקומו. מה שהעבירות המפורסמות בתורה, חילול שבת, גניבה, זה, כל הדברים האלה, תשפוט, לא תשפוט, זה מציאות. בן אדם הוא רשע. אבל דברים אחרים, עניינים של מידות ותאוות וניסיונות שאנשים נכשלים בהם, צריך להיות זהירים מאוד. אומר רבי נחמן מברסלב, איך שאתה שופט אחרים במילים שלך ישפטו אותך. אתה אומר לאשתך, תראי את הגפתן הזה, לא מתבייש, של מה הולך עם כיפיים, הוא מתנהג ככה. שאתה תתגאה, ייקחו את המילים שלך וישמיעו אותם ביום הדין. תראי את הגפתן הזה, על עצמך. השטן יבוא יגיד, אתה בעצמך הודית. שלגאפתנים לא מגיע, לא מגיע זה, ולגאפתן הוא לא מגיע זה, ומה אתה, שאתה התגאית, גם לך מגיע. מה שאתה אמרת שמגיע להם, נותנים לך. זאת אומרת, אדם במו פיו שפט את עצמו. פיך ישפוט אותך. לכן צריכים להיזהר, לא לאחל רע לאף אחד, לא לקטרק. שרה אמרה לאברהם, השם ישפוט בינינו. על זה שהוא הביא את ישמעאל מהגר. אפילו שהיא אמרה לו, קח אותה. כאב לה שהוא כאילו מתייחס אליהם וזה. ומה קרה בסוף? השם שפט אותה קודם. מי שאומר השם ישפוט בינינו, מתחילים בו. ככה היא נפטרה יותר צעירה, גיל 127. יהי רצון בעזרת השם שאנחנו נזכה לחתם לחיים טובים ולשלום, ולשנה טובה ומתוקה, שנזכה לעשות תשובה אמיתית, קרב לקדוש ברוך הוא, יהיה לנו שנת פרנסה, וסגסוג, ואושר באלף, ואושר בעין, אם זה טוב לנו, ומי שצריך שידוחים וילדים וכל מה שצריך, כל אחד לפי מה שטוב לנשמתו, הקדוש ברוך הוא ימצא ויעזור ויציל, ויציל אותנו מגוג ומגוג, מחבלו של משיח, ויגאל אותנו במהרה בימינו, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.